יש לנו פה ספר תורה שקיבלנו על שם הבן שלי, על שם גלעד. וחמש דקות אחרי זה נולדה לי נכדה. different status. ילד שגדל ביישוב בלי בית הכנסת, ילד שגדל ביישוב עם בית הכנסת. שלמה עושה את זה נורא יפה. עשה את הבית כנסת, והוא לא מתערב מה קורה. אני בקשר, אני מדברת איתו, אבל הוא לא... לא דוחף. לא, לא דוחף. כאילו, מה שמתאים, זה מה שיהיה לכם. כי אם זה היה אחרת, אז זה היה... לא היו מקבלים. לא היו מקבלים. וזה נעשה נורא ברוח טובה כזו. וזה החוכמה, ככה לעשות את זה. מתרגש מאוד, ואני אמרתי, חוזר על עצמי, אני לא מתרגש הרבה בישיבות מסוג הזה, אבל ישיבת התנאה של צוות שנועד להקים את בית הכנסת, שמעשה שהוא קדוש וחשוב, ויהיה מרכז הקיבוץ גם לחילונים וגם למי שיותר שומרי מסורת, אפשר לנו לעשות אירועים ולהיות ביחד, מאוד מאוד חשוב, קדוש. שם, ואני נמצאת פה עם בעלי, אופר הצדיק שלי. עומדים ורואים את הכלונסאות, זה מרגש. אני רוצה לספר לכם ולכולם, לכבוד הרב, שהקדוש ברוך הוא השתמש בנו להגיע לכאן. הרעיון שהגעתי לכאן זה קודם כל לבנות בית כנסת, והנה זה מתגשם. אני פה בקטע הכי רוחני שיכול להיות, יורד גשם, לא מעניין אותי, אני רואה פה את הכלונסאות, אני רואה פה את ההתחלה של בית הכנסת, בית המקדש הקטן שלנו, שיהיה בחנתון בעזרת השם. וזהו, והולך להיבנות לנו בעזרת השם פה בית כנסת, וכולי אושר ושמחה, ואני מאחל לכל עם ישראל שיהיה לנו שבת שלום ובשורות טובות. אז מגיעים עייפים מהעבודה, ואז מגיעים לחברותה, ופשוט כיף ללמוד כאן, יושבים אחת מול השנייה, וקצת מתעלים מענייני היום-יום שמורידים אותך למטה, ואתה פשוט עולה למעלה. זה מה שעושים פה, פשוט מדהים, ואתה מתעורר, ואתה חוזר הביתה, פשוט רענן. תודה רבה, הלימוד מדהים, תודה. איילת השחר למעשה שם לעצמו מטרה לחבר בין מגזרים שונים בחברה הישראלית, כמובן עם דגש בין חרדים לחילונים. מגיעות אלינו נשים משני הצדדים, מגיעה חילונית, מגיעה חרדית, ומה שאנחנו עושות למעשה משדכות בין שתיהם, כדי להבין עם מי יהיה לה הכי נעים לשוחח. היום נפגשנו לראשונה. זה היה מאוד מרגש, ומרוב התחקשות אפילו דמנו. בנקודת ההמתנה, הרגשתי שזאת, אם תיארתי אותה לפי, אני פשוט הרכבתי לה את הפאזל. איתן אחת את השנייה. כן, את השנייה, כן. אמרתי זהי, זהו. כן, איך שראיתי אותה כבר הרגשתי חיבור. זה היופי שבתוכנית הזאת. זה לבוא להפתעה. יש בזה משהו מאוד... מאוד מיוחד בחברות אנונימית משהו, מישהי מעבר לטלפון. זה יכול להיות מרתק. הרגשתי שזה משהו שאני... זה פשוט יהיה משהו מיוחד. התחברתי אליה, כנראה שזה החיבור מאוד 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 עמוק ומיוחד. כמובן שאנחנו לא מדברים רק על שיחה דרך הטלפון, זה יכול להתפתח. אנשים הם אנשים וכל זוג לוקח את זה לאן שהם רוצים. אני איתה 10 שנים. אני לא יודעת. 10 שנים. תספרו על 10 שנים האלה בשתי דקות. 10 שנים יפות, ומה שהיא למדה איתי ומה שאני למדתי ממנה. היא פשוט מעיין שנשואבת ממנו המון. ככל שלומדים יותר, מרגישים כמה שפחות יודעים. החברות האישית שלי, כשהבת שלה, ילדה מצפון תל אביב, לומדת בבית ספר גורדון, מחליטה לבחור, למסור שיעור בכיתה על החברה החרדית ועל הצורך לחבר בין החברות, ילדה בת 15, שרוצה לעשות חיבור, מבחינתי זו אמירה. מה למדת מטובה?
פרשת שבוע, הלכות, ואנחנו חברות, זה פשוט כיף, אני מחכה ליום הזה פעם בשבוע. הכוח והאנרגיות שתמיד יש לה, לא משנה באיזה שעה אני מדברת איתה, היא תמיד אנרגטית. אני תמיד מחכה לסיפות האלה של פעם בשבוע. יש לכם יום קבוע? יש לנו ימים קבועים. אני למדתי מחווה להיות בן אדם. אני למדתי מחווה להיות מסודרת. אני למדתי מחווה לדבר בעדינות. זה באמת נותן זוויות חדשות על החיים, לראות את הדברים באור שונה ולכבד את השני כמו שהוא. למדתי לשלוט ברצון שלי לתת ולמכור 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 ולמכור. חווה שמה לי גבולות, חווה ידעה לתחום אותי וידעה להגיד לי, תשמעי, זה אני צריכה לדעת, זה אני לא צריכה לדעת. מכל מלמדי השכלתי, מה שאומרים, אני תמיד אמרתי לתלמידות שלי, מתלמידות יותר מכולם, זאת הייתה אילה. אני מתאשרת מהשיחות האלה, זה חשוב לי מאוד. אם אני לא תופסת אותה שבוע או שפיים, אז אכפת לי, אמרתי לה. עיקר המפגשים אינם מפגשים טלפונים, אבל יש גם פעילויות אחרות. למשל, השתלמות למנהלות בתי ספר חרדיות וחילוניות. נשים בעלות השפעה שיושבות יחד לשיח. מדהים, היה לנו סיור השבוע לקבוצה המשותפת הזו יחד, וגילינו עולם שלם, היה מרתק. כל פרשת בעלותך אומרת, אילה, את יודעת, זה שפעת פרשת שבוע של הבן שלי. בואי נלמד פרשת שבוע בעלותך. טוב, הרציתי חומש והתחלנו ללמוד. אתמול הגענו לחלק האחרון, והגענו למרים שמדברת לשון הרע ומקבלת שרד. ואז אומרת לי, אילה תקווה, אני מגיל בית הספר, לא מדברת לשון הרע. לא מדברת. אמרתי, הלוואי. אז תגידי את לבד, אני לא יכולה ללמוד ממנה. היא נשמה מיוחדת. וקיבלתי את יפה, שזה המתנה הכי גדולה. ואז נפתחו בפניי עולמות שבאמת לא הכרתי קודם לכן. אם אני אספר על החברות השלי, אז הקשר בינינו הפך להיות קשר חברי קרוב מאוד מאוד, למרות שפעורה בינינו תאום. דבר הראשון שחווה רצתה ללמוד, שיר השירים. שיר השירים זה ספר קשה, זה ספר לא מובן. הנשמה הייתה באמת ריקה. מבחינתי, אני פשוט רציתי כל הזמן ללמוד ולדעת יותר, ושאלתי שאלות. אני זוכרת שהיו לה שאלות קשות על זה, אבל אני חושבת, את זוכרת. זה היה הדבר ראשון, הפירושים, זה הדבר ראשון שלמדנו. יש 4,500 זוגות של נשים שלומדות היום, הרבה יותר מזה עברו במערכת, וזה כשאנחנו מדברות על נשים, אני חייבת לציין שאותו פרויקט קיים במקביל גם לגברים. יש כ-3,500 זוגות גברים שלומדים ועושים את הדבר המדהים הזה יחד. ואחרי 60 שנה שלא התפללתי, פתאום יש בכנסת. ואני זוכר את כל התפילה, מההתחלה ועד הסוף. אני אורנה, אני ישראלית חילונית, אתאיסטית קיצונית. אני אסתי רייכמן, אני בת 26. בנות החרדיות התחילו לנהל איתי שיחות שחשבתי כאילו שאסורות. אני יכול להעיד על עצמי דוגמה. שבעולם לא היה לי קשיבה אחת. יום הכיפורים הזה הייתה אווירה אחרת בגבע. זה לא יכול להיות שביישוב לא יהיה בית כנסת. קם פה בית כנסת, והכל בעזרתם ותמיכתם של איילת השחר. אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא. מי היה מאמין שמדי יום ידפקו על דלתות איילת השחר קהילות בבקשה להקמת בית הכנסת, להכנסת ספר תורה, ללימוד, לשיעורים. אני רוצה לתת המון כבוד לספר הזה שאלפי שנים הוא עובר מדור לדור, אף אחד, ואני אומר לכם את זה, לא הכליח את היישובים לפתוח בתי כנסת ולא להכניס ספר תורה, זה בא מלמטה וזה אחד הדברים היפים שיש. המטרה שלנו בניר בנים בסוף זה להקים בית כנסת. אתה בא לבית כנסת, אתה תמיד רואה איפה ארון הקודש מונח. וזה בעצם השורש שלנו, משם אנחנו יונקים את הכוחות שלנו. קראתי לבית כנסת המאולתר, מין סוג של בדיחה כזו, מחכים לתשעה. אבל אם יש מקום, אז צריך כיסאות ושולחנות וארון קודש שנבנה ממש בימים אלו. וצריך סידורים וחומשים לרוב, וכמובן ספר תורה. כל זאת הגיעו מתרומה, נדיבה, מעמותת איילת השחר, רשותו של הרב, אימץ אותנו לחיקו, ואנחנו מודים לו כל כך מאוד. תקווה שנעמוד באתגרים שמקום זה מעמיד בפנינו.
שתבינו שזה המקום היחידי בבית כל בית בר שזה כמו עיר שיהיה פה בכנסת מרגש, אני מתרגש באיילת השחר למדנו להקשיב התלמידים, יש להם כל כך הרבה שאלות לשאול וזה רק מראה כמה אנחנו צריכים את המפגשים הללו הייתי צריך רק לשכפל עוד כמה הרב שלמה רענן כי איילת השחר שהוא הקים את החיבורים האלה של עם ישראל סיפור אחד של הצלחה. חרדים וחילונים מדברים פעם, פעמיים בשבוע. ילדים שהיו רואים בן אדם לא דתי ברחוב, היו חושבים שהוא גוי. כששמעתי לראשונה על חברותה, הבנתי שיש פה פרויקט חברתי ממדרגה ראשונה. אין אצלנו בציבור את האינטראקציה עם החילונים, זה לא קיים. אני פרצתי את הדבר הזה. זה פתח בשבילי עולמות חדשים. ראינו נשים מתקדמות, מועצמות. נחשפתי לאישה מדהימה ביותר. יש בינינו שיח גם מאוד אינטימי. אני יכולה לדבר איתך על דברים שיותר נוח לי לדבר איתך מאשר לדבר עם החברות הטבעיות שלי. גיליתי עולם חדש מהמם. במסגרת פרויקט חברות המשתתפים מדי שבוע למעלה מ-20 אלף איש. מי היה מאמין שקרוב ל-200 משפחות או דתיות חרדיות מתגוררות בלב היישובים החילוניים בארץ? בנינו 40 בתי כנסת. הכנסנו 60 ספרי תורה ברחבי הארץ. סייענו 286 קהילות. לייסד את המניינים לחגים ובשבתות. ישנה איזושהי מעין מהפכה שרוקמת אור וגידים למטה שהאמירה שלה יש תקווה לחיבור. יש לנו כל כך הרבה מהמשותף. יברך לך. אדוני. אדוני. וישמרך. וישמרך. אמן. זה לא אנחנו, זה לא הם. זה כולנו. בעצם זה אתם. משפחת לדרמן משפחת פלאי ומשפחת ברונר היקרות. נשות עם ישראל, כאן בירושלים, בשאר הרי הארץ והעולם, שמחוברות כעת לשידור חי ומאזינות יקרות. הם נגעו בכולנו. הפער הבלתי נתפס הזה בין היופי, התום והקדושה לרצח נתעב, בין חיים של שגרה ושמחות, לאסון קורא הלב. בין התארגנות אינטנסיבית של יום שישי לקראת שבת, לבין שקט וחידלון. בין שבר נורא לאמונה תמימה. הוא גדול מיכולת התפיסה שלנו. אני מוצאת את עצמי מתעסקת בפרטים שטותיים שקשורים לסיפור הגדול. בורחת. ואז מקשיבה לה ולהם ובוכה ומבינה עוד קצת כמה עוצמתי העם הזה. מה נאמר ומה נדבר? הלב נשבר והראש לא מפסיק לחשוב מה עוד אפשר לעשות, לאן נתעל את הכאב הזה. ההרגשה לאורך כל השבוע הייתה שהדבר הזה הרבה יותר גדול מסיפור פרטי. הוא הסיפור של כולנו. התאספנו כאן הערב לומר לך דבורי, אנחנו איתך, אוהבות אותך, לומדות ממך ומתפללות שהקדוש ברוך הוא ייתן לך ולכם כוח להמשיך הלאה. זה מרגיש כמו איזה חלום שתכף נתעורר ממנו. בינתיים התאספנו כאן כולם כדי להתעורר. מדהים לראות את הנוכחות הגדולה ואת החיבוק של נשות ישראל. הערב הזה פלאי, קם ונהיה כאילו מעצמו. מחשבה שנאמרה כבדרך אגב, רגע אחרי האסון, הפכה להתארגנות הזו. אני רוצה להקריא מכתב אחד מיני רבים שקיבלנו בפרויקט חברותה ושדבורי קיבלה ועוד תקבל רבים כמוהם. לכבוד הרבנית הצדקנית דבורה פלאי תחי. גם הלב שלי, כמו שאר הלבבות של עם ישראל, נקרא לגזרים, לשם הבשורה הנוראה שהייתה. גם העיניים שלי, כמו שאר העיניים של עם ישראל, התייבשו כבר מרוב דמעות. כששמעתי אותך מדברת בניחום אבלים, וכשראיתי אותך בהלוויה, נדהמתי.
נדמתי לראות מה זה אישה חרדית. נדמתי לראות מה זה עוצמה של אמא יהודיה. נדמתי לראות מה זה אמונה שהילדים הם רק פיקדון, שכשהשם רוצה אותם בחזרה, אז נותנים לו. בלי רעש, בלי כעס ובלי תלונות. פשוט לחיות עם השם. בלי להאשים את המדינה, בלי להאשים את המחבל עם אחשימו, ובלי להאשים את המשטרה. שמעתי את הסבא שליטה שמבקש מכולם בהספד שקורבן הציבור הזה לא יהיה לחינם. זה כל כך נגע לליבי. אני מבטיחה לך לחזור בתשובה, כדי שזה לא יהיה קורבן חינם. אני בטוחה שעוד הרבה נשים כמוני יתעוררו ממך ויחזרו בתשובה. וכל הילדים הצדיקים שיוולדו לנו, זה יהיה במקום הקדושים אשר מנחם ויעקב ישראל השם יקום דמם. אני מאושרת להיות יהודיה ולדעת שאני בעצם אחותך. אני מרגישה זכות לנסות להידמות אלייך. באהבה ושלא תדעו עוצר, רק שמחה ואושר כל החיים ובתפילה לרפואת הבעל בקרוב ממש ושיבוא משיח היום ניות. נודה לבורא עולם על עשיית הדשמיה לאורך כל הדרך. תודה למר משה לאון שיכבד אותנו עוד מעט ולעיריית ירושלים על ההתגייסות, הגמישות והאכפתיות. תודה למשפחת איילת השחר, לרב שלמה רענן, מייסד ומנהל איילת השחר, לרב אריה סירוקה, לרב נריה צדוק, לגברת לאה שביט היקרה, מנהלת צוות חברותה שמוסרת לב ונפש בשגרה, ושעשתה יחד עם רכזות איילת השחר ימים כלילות כדי שהערב הזה יקום כעומדו. תודה רבה לכולם, שנזכה לעשות רק בשמחות. אני רוצה להזמין את מגיד המשרים הרב שלמה מילר לדברי חיזוק. הרב מילר, בבקשה. בתפילה לבורא עולם שייתן לי את המילים הנכונות להתרומם ולהתעלות יחד עם כל עם ישראל בשעה לא פשוטה זו. To all our listeners, thousands of listeners overseas, abroad, that are with us here, hopefully HaKadosh Baruch Hu should give me the right words to pick up ourselves. פותחים בכבוד אכסניה, איילת השחר, ארגון ששם על המטרה להשיב לב בנים אל אבא שבשמיים, זוכים לעשות פעילות מדהימה, אלפים אלפים שזוכים ללמוד חברותה, גברים ונשים, מאות קהילות ברחבי ארץ הקודש, כאשר משפחת פלאי הם בריח התיכון שזוכים לחבר כל כך הרבה ילדים עובדים לאבינו שבשמיים. הנביא בישעיהו אומר, מסה אדומה קוירי מסעיר, שומר מהמלילה, שוימר מהמליל, אמר שומר, אוסו בויקר, וגם לוילו, אם תיבויו בויו, שובו איסויו. מה כתוב כאן? אמר פעם רב שלום שבדרון על פי משלוש של המגיד מדובנה, ברוסיה שני עיקרים שחרו עגלון לחצות את יערות סיביר, הם נוסעים, הגיע לקראת ערב, הוציאו תרמיל, הוציאו אוכל וכמובן לקינוח בקבוק וודקה, נרדמו וטלטולי הדרך העמיקה את שנתם. הבוקר הפציע והם עדיין יושנים, צהריים ועדיין יושנים. בערב אחד החבר'ה התעורר והוא לא מבין איך זה חושך, הוא צועק לעגלון, איך זה עדיין חושך? הוא אומר, מה? כבר הבעיה, הוא היה בוקר אבל אתם ישנתם, היה גם צהריים, המשכתם לישון, כעת התעוררתם? כעת כבר שוב ערב. איי מסו דומו קיירי מסעיר, עם ישראל זועק מתוך גלות אדום, סעיר זו אדום,
שוימר ממי לילו, שוימר ממי ליל. ריבונו של עולם, הלילה כזו ארוכה, כזה גלות קשה, כל כך הרבה טרגדיות, כל כך הרבה קושי. אומר שוימר, אומר הקדוש ברוך הוא, אוסו בויקר, כבר היה הרבה פעמים את רצון, אבל אתם ישנתם. איי, כעת התעוררתם, כעת שוב לילה. העיצה היחידה, אם תיבויו בויו, תתפללו, תבקשו מהשם, שובו איסויו, תשובו אל השם. ובשביל זה התכנסנו לכאן, להתרומם, להתחזק. הפסוק אומר בתהילים, להגיד בבויקר חסדכו ואמונוסכו בלילויס. מסבירים, בבוקר כשהכל מאיר, רואים את החסד של השם, בלילה, בגלות, בקושי, שם צריך את האמונה. אבל כתוב יותר מזה, ואמונתך בלילות. כלומר, בלילה, בעת צרה, שם הקדוש ברוך הוא מביע את האמון שלו בנו, ואמונתך, כן, כי הקדוש ברוך הוא לא נותן שום צרה בלי כלים וסייעתא דשמיא, להתרומם, להתעלות. כל המטרה הוא כדי שאנחנו נתרומם, לא ניתן לקורבן הזה שיהיה לחינם. כולנו רוצים להתחזק, להתרומם. ואם הקדוש ברוך הוא הביא אותנו ללילה הזה, לחושך הזה, לקושי, לצרה האיומה, הוא גם ייתן את הכלים להתרומם. איך כתוב בפסוק? אם תקום עליי מלחמה, בזו יסני בויתח. מה זה בזאת? אומר הספסמס, בפסוק עצמו, במלחמה עצמה. אם הקדוש ברוך הוא ראה לנכון להביא מלחמה, התמודדות, ניסיון, סימן שהוא גם נותן תסייעתא דשמיא, להתרומם ולהתעלות. ועל כך כולנו באנו לכאן, להתרומם יחד עם עוד אלפי אלפי יהודים שאיתנו פה נמצאים הערב, שרוצים להתקרב. כתוב בשולחן ערוך, בלג בעומר נוהגים בו קצת שמחה. למה? יום שפסקו בו מלמות תלמידי רבי עקיבא, שואלים כולם, מה? איזה מין שמחה? בטח כולם מתו, בטח פסקו למות, כי כולם מתו, כבר לא היה מי שימות. איזה מין שמחה? אומר מרן החידה, כתוב בחז"ל שרבי עקיבא שמע שבדרום יש חמש תלמידי חכמים שראויים להיות מוסרי התורה, רבי מאיר בעל הנס, רבי שמעון בר יוחאי, והוא נסע לשם להסמיך אותם כדי שיהיה תורה, ומהם תורה שבעל פה עד היום. מתי זה קרה? בל"ג בעומר. כלומר, קשה לדבר, אנחנו לא במקום של רבי עקיבא, אבל מה שכתוב ללמדנו, יש קושי, יש צרה, צרה ועוד כזה צרה, כזה טרגדיה, זו כאב, כאב עצום. כאב זה עוצמה. מה עושים עם כל הכאב הזה? מה עושים עם כל העוצמה? הרב מפוניביש זצ"ל, רבי יוסף שלוימה כהנמן, הוא הרי איבד את כל משפחתו בשואה, חוץ מבן אחד. תלמידיו מספרים שהוא היה שם לפעמים תמונות של בני משפחתו ודומע. איך הוא אמר? כל מי שחזר משם, חזר משוגע. רוב המשוגעים מחריבים, הורסים. אני את כל השיגעון להקים עוד תוירה, עוד בסמדרש, עוד ישיבה. כן, זה מה שרבי עקיבא לימד אותנו. 24 אלף תלמידים, זה פי שלוש מכל ישיבת מיר. איזה צרה, איזה יגון, נורא, איזה כאב. מה הוא עשה עם כל העוצמה הזאת? מקימים תוירה מחדש, וזה השמחה, זה העוצמה של עם ישראל. כן, קורבנות של ילדים טהורים, זה לא נתפס. מה עושים עם כל הכאב? להתרומם, להתעלות, כן, להתקרב אל אבא שבשמיים. בלייקווד, בארצות הברית, בנו פרויקט, כל בית חצר, כל חצר נטו בו עץ. עברו שנים והעצים תפסו גובה, ואז הגיע הוריקן, רוח סערה, נוסח אמריקה, והעצים נעקרו. חלק מהעצים נעקרו, חלק לא.
צוות חוקרים. איך זה יכול להיות? אותם עצים נטו אותם בו זמנית באותו אזור, איך זה נעקר וזה נשאר? חפרו וראו דבר מדהים, דווקא אותם עצים שהשקו אותם הרבה מים נעקרו, ואילו שבקושי השקו אותם מים נשארו. סברה הפוכה, חפרו וראו, אותם עצים שהשקו אותם הרבה מים, העץ לא היה צריך להתמודד, שפע של מים זמינים, שורשים לא העמיקו והם נעקרו. דווקא אותם עצים שבקושי השקו את המים, העץ היה צריך להתמודד, השורשים העמיקו לחפש מים, ואז הגיע הוריקן, אבל הם נשארו חזקים על מקומם. כן, היה כאן הוריקן, כזה דבר לא נתפס, לקחת ילדים תאורים על אופם, קורבן ציבור נורא. אבל מה אנחנו הולכים לעשות עם זה? להעמיק שורשים, התמודדות מעמיקה שורשים, struggle makes the roots deeper. וזה מה שבאנו לכאן כולנו הערב, להתרומם, להתחזק, להתקרב. זה מטרתנו, זה העוצמה של כלל ישראל. והדבר המיוחד שדווקא לכם קויסוי מר לבייס יעקב, אלו אנושים. הנה, אנחנו כבר כעת ערב ראש חודש אדר. ראש חודש זה חג רק לנשים. יש מלאכות שאסורות רק לנשים. למה? מה? למה הפסדנו את החג הזה? מבואר במפרשים בטור, מכיוון שבעצם שלושה רגלים כנגד שלושת אבות, 12 ראשי חודשים כנגד י' ב' שבטים, אבל בגלל שחטאנו בחטא העגל הפסדנו. אבל אתם לא נכשלתם, אתם עמדתם בניסיון. לכם ראש חודש הוא חג. העוצמה שלכם זה ללכת בדרך התורה, בלי חוכמות, בלי אבל. אם ככה גדולי תורה העמידו, אנחנו באש ובלי חוכמות, לא מנסים להתחכם. זה העוצמה שלנו, להעמיק שורשים עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה. נשתדל כולנו, קטונתי מלהגיד על מה להתחזק, אבל מה שגדולי תורה מבקשים מאיתנו, להרבות בבן אדם לחברו, על הקדושה, על הצניעות, על הטכנולוגיה. כל אחד יודע מה הוא צריך להתחזק, כל האופנות החדשות. מי אני? קטונתי. אבל זה בנפשנו, דווקא אתם, ראש חודש הוא החג שלכם, כי לכם יש את העוצמה הזאת. יהודי בלי אבל, בלי חוכמות, מה שהשם אומר זה מה שעושים. הלוואי, הלוואי שנזכה לצאת מהערב הזה להתרומם יותר. רבי מיכאל בר וייסמנדל איבד 5 ילדים בשואה, זכה להקים משפחה מחדש בברית של הילד החמישי. הוא קם ואמר, אנחנו אומרים בתפילה, נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. ריבונו של עולם, עם 5 ילדים זכיתי לקדש את שמך בשמי מרום. הם עלו על קידוש השם. אבל עם 5 ילדים הנוספים, אבא, אני מתחנן, נקדש את שמך בעולם. משפחת פלאי היקרים והנכבדים, זכו לקדש את שמו יתברך עם 2 ילדים טהורים בשמי מרום. אבל אנחנו כולנו כן היום מכריזים, ריבונו של עולם, נקדש את שמחו באוילום. אנחנו רוצים לקדש את שמך, להרבות כבוד שמך. כולנו יוצאים מפה עם העמקת שורשים, עם רצון חזק יותר ללכת בדרך השם, בלי חוכמות, בלי להתחכם. מה שגדולי תורה יורו לנו עד הסוף, ולוואי. ויחד עם זה, עם ארגון איילת השחר, להרבות כבוד שמיים, לקרב עוד ועוד יהודים להבינו שבשמיים. And just a few words
for all those abroad. Yes, today we're calling out Mekadesh Shimcha Ba'olam, Ribbono Shel Olam. We want to be Mekadesh Shimcha Barabim. Ayelet Hashachar is doing such great, great deeds, unbelievable. Thousands and thousands of Yidden, which was Zoicha, Liz Karev, Lovinu Shabashamayim. Thousands of Chavruses, men and women, so many Kehillas, congregations over Eretz Yisrael that there was Zoicha to pick up. Let's all of us, Kantz Klal Yisrael, call out tonight. Yes, we're not giving up. This carbon won't go for waste. Nekadesh es Shimcha Ba'olam. מידות טובות, יד שמיים, מידות טובות, חסד, כבוד, מילה במחבירו בעיקר, וגם תפילה, טילים, נגיד, פרקי טילים, כל הזכויות האלה, זה נותנים הרבה זכויות, ופעולות האלה, זה זכויות הרבה, נשאתי לשמיים כל מה שצריך. ביום ראשון, וואו, זה חזק נורא. ביום ראשון, בדיוק לפני שבוע, הרב רענן ואני דיברנו, וחשבנו מה אפשר לעשות? איך, לאן לוקחים את כל זה? וככה איזו אמירה שנזרקה לחלל האוויר, חייבים לעשות משהו גדול, משהו משמעותי, אולי בענייני האומה, סתם נזרקה איזו אמירה, והרב רענן בלי לחשוב פעמיים, אמר, אוקיי, זה מעניין. הערב הזה קם ונהיה. אני רוצה להגיד שכמו שהערב הזה קם, כך קמו המון קהילות חדשות. מי שהייתה בתחילת הערב וראתה את הסרטון, קהילות שלא היה שם שום דבר בעבר. כלום, פתאום התעוררו להם קהילות של חיבור ושל חיבוק. אני רוצה להזמין את הרב שלמה רענן, מייסד ומנהל איילת השחר, שב-20 שנה האחרונות לא השאיר פינה אחת ללא אור תורה כאן בישראל. הרב שלמה רענן, בבקשה. ערב טוב, סוף השבעה, ערב מאוד עצוב לכולנו. בראשית הדברים אני רוצה להתנצל על אותם אלה שהיה להם קושי להיכנס. אנחנו חשנו כל ימי השבעה איך עם ישראל כולו רץ ומחבק את משפחת פלאי. אני אומר את הדברים למרות שגברת דבורי פלאי עדיין לא הגיעה. אולי אם תראו אותה בהמשך תמסרו לה. גברת דבורי פלאי, את הפכת להיות מושא לאומי של אמונה ואהבת ישראל טהורה בזמנים כל כך קודרים. התמונות של הילדים הטהורים, העיניים שלהם, הטהורות כל כך, השמחות כל כך, פילחו את הלבבות של כולנו. לנו באיילת השחר קשה מאוד לחזור לסדר יום רגיל. אולי בלתי אפשרי. כל מי ששוחחתי עמו בימים האחרונים, ומדובר באלפים ויותר,
חרדים ושאינם, צעירים ומבוגרים, ימנים ושמאלנים, קיבוצניקים ועירוניים, כולם כאחד חשו צער ואבדון כל כך עמוק, למרות שהם לא בני משפחה, אולי כן, ואפילו לא מכירים אישית. זה הרגיש הרבה מעבר לשמועה קשה. אחד מאלפי המנחמים באוהל אמר, הם האחים שלי, הם האחים הקטנים שלי. וידום אהרון, זו לא הייתה הוראה לשעה. לצערנו זה רלוונטי לדורות. לנו לא נשאר אלא ללמוד מדרכיו של אהרון הכהן. את, גברת פלאי, לא נדמת. את הרמת את קולך, עזרת כוחות ואמרת תודה לבורא עולם על המתנות שנתן לך. ורק ביקש מכולנו שלא יהיו קורבנות שווא. גברת פלאי, את בטח כבר שמעת הכל על ידי רבבות אלפי ישראל. הרבה מאוד משפטים נאמרו, בבכי, נלחשו בתפילה, ובעצם כל דממה דקה נשמעה. ונתנה תוקף תשפ"ג ג' וחיל ורעדה יוחזו. שמעת מכבר שלא צריך להגיד קדיש ולא צריך ללמוד לעילוי נשמתם, כי הם קדושי עליון. האמת היא שאין לנו מילים מנחמות, אנחנו רק מבקשים לשאת בעול, להיות לימין עם המשפחה בעיתות גבוהה עילאים כאלה. גברת פלאי, אני רוצה להבטיח לך מעל במה זו, ברגע המרטיט הזה, שאעשה ככל יכולתי, שספרי התורה שגידל בביתך יקבלו בית חדש, בית שינחם את ישראל. אנו בימים אלה עמלים על בניית בית הכנסת ראשון באחד מהיישובים בגליל התחתון. אני עוד לא משוכנע מתי, אבל בעזרת השם נפעל בכל כוחותינו לבנות ולהכניס את ספרי התורה לבית הכנסת מפואר שיוקם על שמם. אתמול התקשר אליי יהודים ממושב בגליל התחתון, מושב נורית. הוא אומר לי, הרב רענן, אנחנו מנסים כבר תקופה להקים בית הכנסת בדם, ביזע, בדמעות, וזה רחוק מאיתנו. יש לנו התחלה, אבל אנחנו לא רואים איך זה הולך ונרקם. ואתה, שבנית עשרות בתי כנסת ביישובים מיישובים שונים, אולי אתה הבקשה האחרונה שלנו. ובשעה שהוא מבקש ממני, אני ככה רואה איך שזיכרון הילדים הצדיקים האלה, התיאורים האלה, עולה בפניי. ואם יהיה לנו את הזכות באמת להגשים את המשימה הזו, אנחנו נודה לקדוש ברוך הוא. אמרנו, רגעים שאמרנו, נגזרנו, עבדנו, אך הקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לאב המשפחה, רב אברום נוח בן יהודית, בתור שאר חולי ישראל. אני רוצה להודות לראש העיר משה ליון, שנדבנותו ורגישותו אפשרו לקיים את הערב המיוחד הזה תוך זמן כל כך קצר, ולרב שמעון ברייטקוף שעמד לימיננו, לימין המשפחה בשעה זו. באופן אישי אני רוצה להודות לכל המתנדבות של איילת השחר. הבית הכנסת הזה שאנחנו נבנה הוא גלגול של חברותה, אישה אחת ביישוב שלמדה חברותה. יש יישובים שנבנו על ידי נשים, יש יישובים שנבנו על ידי חברות הגברים. ואני רוצה להודות לכל אותם אלה שעמלות לחבב ולקרב, ללמוד וללמד ביחד עם נשים בכל רחבי הארץ. אני רוצה להודות לצוות איילת השחר המסור שעשה לילות כימים מהרגע שהשמועה הנוראה התקבלה. אין לנו רגע אחד מנוח, ובאמת מה שעומד לימננו עכשיו זה אך ורק לסייע למשפחת פלאי בכל דרך שאפשר. אני מאוד מודה לכם על שבאתם לכבד את המשפחה, ויתן השם
ומחה השם דימה מעל כל פנים, ולא נדע עוד צער. אני מתכבד להזמין את ראש העיר, מר משה ליאון, לשאת דברים. ערב טוב, כבוד הרבנים היקרים, משפחת פלאי היקרה והאהובה, נשים יקרות. הצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. במוצאי שבת שעבר, כשהייתי בלוויה של אושי, השם ייקום דמו, הפסוק הזה קיבל עבורי משמעות מחודשת. כשעמדתי שם ושמעתי את דברי ההספד של הסבים, של האח היקר שניצל בנס, צביקי, נפתח לי לראשונה צוהר לעולם של צידוק הדין אמיתי, ללא שאלות, ללא תהיות. האימא, הסבים, כולם הצדיקו עליהם את הדין בלי שמץ של פקפוק. מאז שהכנסתי לתפקיד, אני, לצערי, עושה מאמץ להגיע לכל לוויה של יהודי שנרצח בירושלים. אני גם נוהג לבקר את הפצועים ואת בני משפחותיהם. הייתי נוכח ברגעים קשים מאוד, אבל מה שראיתי והרגשתי בהלווייתו של אושי היה דבר שלא ראיתי בחיי. זה היה רגע מזוקק של אמונה טהורה. רגע שבו נפתחו ארובות השמיים והיה ניתן לראות במוחש מראות אלוקים. גם כשהגעתי לנחם את משפחת לדרמן היקרה, היה ניתן לראות במוחש את הגישה השונה, האמונית מאוד, שמלווה את המשפחה. אלו היו רגעי השראה על דרגת האמונה אליה זכו להגיע בני המשפחה האבלים שאיבדו את האנשים היקרים להם מכל, אבל לא איבדו את הערך החשוב ביותר בחייהם, האמונה. נשים יקרות, הפעם הבנו כולנו שמדובר באמת מדובר באירוע יוצא דופן. לא רק בגלל התמונות של הילדים המתוקים, אושי ויאנקי, שלא יוצאות לאף אחד מאיתנו מהראש, אלא בגלל המסר של התקווה, המסר של האמונה, המסר של העוצמה שיש בעם ישראל שנולד מתוך הכאב הגדול. ואת המסר הזה אנחנו מבקשים להעביר כאן הערב הזה במטרה לתת לכולנו כוח להתרומם, להרים את הראש ולצמוח מתוך הכאב. אני מאחל לכולנו שנזכה להתחזק באמונה, במעשים טובים, במחשבות טובות על הזולת, והדברים יהיו לעילוי נשמתם של הקדושים והתאורים, האברך הצדיק רבי אלתר שלמה לדרמן והילדים המתוקים אושי ויאנקי פלאי, השם ייקום דמם. אין לי ספק שחרף כל האסונות נצח ישראל לא ישקר. תודה רבה לראש העיר המסור מר משה ליאון.
אני רוצה להזמין את הרב הגאון המקובל, הרב שמואלי. הרב בניהו שמואלי, בבקשה. ברשות הרבנים, הנשים הצדקניות, המשפחות המכובדות, למדנו ספר בראשית בסימן דרך ארץ קדמה לתורה, ללמוד מוסר מהאבות הקדושים. עכשיו אנחנו בספר שמות, ראינו את גאולת ישראל ממצרים באותות ובמופתים. מי האמין שעם ישראל יוצא ממצרים כשברוך הוא הוציא אותנו ביד רמה, העבירנו את הים. דבר שני, זכינו לקבל את התורה על הר סיני. דבר שלישי בספר שמות, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, זה פרשת השבוע. הקדוש ברוך הוא מבקש, אני רוצה לשכון בתוך עם ישראל. הקדוש ברוך הוא עוזב את כל העולמות העליונים, את כל השרפים, את כל המלאכים, את כל החיות, את כל אופני הקודש, את כל העולמות המזוכחים. לא רוצה פה משכן, אני רוצה משכן למטה, בתוך העולם השפל, איפה שנמצאים בניי, איפה שעובדים אותי הילדים שלי הקדושים, איפה ששומרים שבת, אני שם רוצה משכן, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. השכינה רוצה לשכון בתוכנו. איזה כבוד גדול לעם ישראל. ואיך זה נבנה? אברהם אבינו, כשאמר לו הקדוש ברוך הוא, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, ואחרי כן יצאו בחוש גדול ורואה ברוח קודשו, שעם ישראל יעבור את המדבר, ובמדבר צריכים לבנות משכן. הוא הלך ונטע ארזים, והיה כל יום מתפלל אצלהם, מוריד דמעות ומשקה אותם בדמעות, שהמשכן הזה תשרה בו השכינה הקדושה. אותו דבר עשה יצחק אבינו, אותו דבר יעקב אבינו. ואז כשיעקב ירד למצרים, הוא הוריד אותו את הארזים הללו ונטע אותם בארץ גושן, ושם היה מוריד דמעות, והשבטים היו מורידים דמעות. כל זה למה? כל זה בשביל עשו לי משכן במדבר. כשעם ישראל יצא ממצרים, הם לקחו איתם את הארזים הללו, ושם משה רבנו עם אהרון הכהן, עם כל הקדושים, עם כל האומנים, בונים משכן פלא פלאות, והשכינה יורדת. שם יש ארון הברית, שם יש את הלוחות, שם יש את המזבח, שם יש את הכרובים, שהם הילדים שלנו. אנחנו, כל אחד ואחד מאיתנו, בונה את הבית שלו בתור משכן קדוש, ואומר, פה תשרה השכינה, פה אני אגדל ילדים בבחינת קרובים, במסירות נפש. הבית בנוי על תורה, על יראת שמיים, על מידות טובות. זה המשכן שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוכו. המשכן שלנו זה בתי כנסיות ובתי מדרשות. המשכן שלנו זה הבית שלנו, בית של תורה,
בית של יראת שמיים, בית שמגדלים בו לעבודת השם, שהכל יסוד, הכל היסודות שלו על אמונה של אבותינו הקדושים, שהם נטעו בנו את האמונה הגדולה הזאת. והנה רואים משפחות מבורכות. איזה בית, איזה ילדים קדושים, שהם יודעים שהכל זה מעת השם יתברך, לדעת להתחזק בהשם, באיזה אמונה, כשהבית בנוי באמונה, שהבית בנוי בשמחה, שיודעים שהכל ביראת שמיים, חוץ, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, לדעת שהכל זה מאיתו יתברך, כל דבר ודבר שקורה, זה הכל מהשם יתברך, כמו ששומעים את המשפחות הקדושות הללו, איזה מתנות הפקיד באדם הקדוש ברוך הוא, והם יודעים ומוסרים לנו מסרים כאלה, איזה בית של עם ישראל להתחזק בעבודת השם. איך אמר דוד המלך, שביתי השם לנגדי תמיד. אומרים רבותינו שם הוויה זה מידת רחמים, יש מידת הדין זה לנגדי, אומרת משנת ההשתבות, השיביתי שלי ההשתבות זה גם בחינת שרואה שם הוויה ברוך הוא, שזה רחמים, זה טוב, הכל טוב, וגם חס ושלום לנגדי, אני יודע שזה הכל מאיתו יתברך. כמו שהיה אומר הנודע ביהודה, הוא כתב בספרו על, על, על פסחים, הוא כותב שם, שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, זה פסוק שמנווה אותנו מי שאנחנו תינוקים עד שאדם הולך ביום אחרי 120 שנה. הפסוק הזה אומר שמה ישראל, שמה ישראל, הבן ישראל, קבל ישראל. יש מידת השם, יש מידת אלוקנו, השם זה מידת הרחמים, אלוקנו זה מידת הדין, אבל תדע לך, השם אחד, הכל זה בא מאיתו יתברך, יחיד ומיוחד, הכל זה ברחמים, נכון? הכסף זה מידת הרחמים, הוא מצופה בזהב, שזה מידת הדין, אבל הכל זה חסד מאיתו יתברך, שזה אומר דוד המלך, להגיד בבוקר חסדיך, אבל תדע לך, נכון שאתה רואה בוקר שזה חסדים, אבל אמונתך, האמונה צריכה ללוות אותך כשיעצר האדם הוא בלילות, חס ושלום, בלילה, שזה בזמן קשה, שזה ניסיונות קשים, שזה בעיות, שזה מידת הדין, אמונתך בלילות. וזה רואים על המשפחות הללו. אני רק רוצה עוד דבר להגיד לכם, שזה ממש אני מתפעל מזה. יש, כתוב בנביא, מה היה עם דוד המלך, בציקלק, פלא פלאות, דוד מלכה משיחה, הוא בנה עיר ציקלק, היה איתו איזה 500-600 משפחות של הגיבורים שלו. יום אחד קרא לו אחיש מלך גד, תבוא תעזר לו במלחמה, הוא הלך לעזור לאחיש, עם כל, עם כל החיילים שלו, ואז כשהוא חוזר אחרי שבוע, איזה עננה שחורה, איזה צרה שאין כמותה. בא עמלק, ירד לעיר ציקלק, היו שם רק אנשים והטף והילדים, שווה את כולם, לקח את כולם בשבי. דוד המלך לא היה לו צרה, כמה צרות היו לו, אבל צרה כזאת לא הייתה לו. הוא רואה כל הנשים והטף, כולם הלכו בשבי, שרפו את כל העיר, כולם באים אליו בטענות, זה אתה, איך לא עזבת פה שומרים? איך לא ידעת שעמלק חס ושלום יכול להגיע? איך אתה עושה דבר כזה? דוד המלך ידע שעוד מעט סוקלים אותו הגיבורים שלו, הורגים אותו, אין לו אף אחד שיעודד אותו. כתוב בנביא, והתחזק דוד באשם, הוא לא מוצא שום מוצא, מה הוא יעשה? עוד מתחזק באשם, והוא עושה תשובה, והוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מתחנן לפניו, ואז דוד המלך שואל באורים ותומים, אומרים לו תעלה ותצליח, לוקח את כל הגיבורים, אומר אחריי, הם הלכו עלו על העמלק, הם היו עושים שם על האש, היו עושים חגיגות, וכל אנשים היו סגורים
באו עליהם, הרגו את כולם, אחד לאחת. ואז דוד המלך פתח, וכל הנשים היו צדיקות וטהורות. אמרו, לא הספיקו לעשות שום דבר. החזיר דוד את כל הנשים, כל זה באמונה. יש צרה יותר גדולה מזה עוד? אפילו שהאדם רואה צרה גדולה. יזעק, כמו שהמשפחות האלו זועקים לקדוש ברוך הוא באמונה. מזה תבוא הישועה הגדולה. ממה שאנחנו יודעים, כמו שאמר דוד המלך, כל רעמך בגלגל עירו. אם אדם רואה רעם ביום בעיר, צרה גדולה, ידע שהכל זה מן השמיים. הכל זה עילת העילות. מה שאנחנו צריכים להתחזק. הנשים הצדקניות, כל אחד ואחד בבית שלו. להתחזק זה מסר שהבית משכן, שהמשכן שלנו להתחזק בצניעות, ללכת בדרכי השם, בדרך אמותינו הקדושות. כל אישה, כל בית, במה שהוא יודע להתחזק, לתת, להתחזק דוד בהשם, להתחזק באמונה, להתחזק בצניעות. אם יש צניעות, אומר החפץ חיים, מבטל כל הגזרות הגדולות בעולם. כל אחד ואחד יש לו מה להתחזק. אם זה בנבוש, בצמוד, אם זה בכל מידה ומידה שאדם צריך, אני לא צריך לפרט את זה, כל אחד יודע על עצמו, נתחזק בזה, ואז יהיה ישועה, ותבוא מזה ישועה גדולה לעם ישראל. אנחנו נמצאים ממש בערב הגאולה, מחכים רגע רגע להתחנן לפני הקדוש ברוך הוא, לבקש מאת השם יתברך. אם יש לי זמן, אני אדבר לכם עוד. זה מעשה שהיה עכשיו בימינו, וזה ממש מזעזע, שהיה, דיבר את זה, סיפר את זה המחנך, רבי אברהם דוד סגל, שהוא שמע את זה מרב חיים טוב, שהוא נפטר בשנת תש"פ, אבל המשפחה עדיין שם, יש בצרפת, היה שם איזה כפר לא רחוק מצרפת, הלך שם איזה אברך יקר, בשביל להרים את הכפר הזה, לא היה לו לא בית הכנסת, לא מקוואות, לא תורה, לא מכירים כלום. באמת הוא הקים שם בתי כנסיות, תורה, תלמוד תורה, והוא ואשתו גם בנו שם מקווה, בקדושה, בטהרה, משהו מיוחד. היה לו 9 בנים. הוא מספר על הרב, לרב חיים טויב, הוא היה אצלו בבית, הוא חי עדיין, המשפחות חיות, אפשר לשאול אותם. הוא מספר לו שיש לו 9 בנים, והוא חיכה לאשתו רוצה בת, אבל בסוף הוא זיכה אותם לעוד בן, הם קראו לו שלומלה, והם היו, נקשרו אליו מאוד לבן הזה, היה בן מיוחד, פילי, משהו לא רגיל בעולם, והיו נקשרים אליו מאוד מאוד, אהבה גדולה, ילד מחונן, והיו תמיד משגיחים עליו. יום אחד האמא בשבת בצהריים, בקיצור אני אומר לכם, מחפש את הבן שלה, לא מוצאת אותו. היא הולכת לחצר, לא מוצאת, רואה דלת של המקווה פתוחה. בסוף, אוי ואבוי, היא רואה את הבן שלה טבע בתוך המים של המקווה. התחילה לצרוח, היה כואב לה מאוד. הלוא הם בנו מקווה שבמסירות נפש, איפה שאין בכלל. הם עשו את הכל לכבוד השם יתברך, באמת ובתמים. באו לנחם אותם, אבל היא לא מתנחמת. בליל שבת, בעלה חולם, רואה איזה אחד, חכם גדול, איזה תואר של מלאך, פניו, איזה זקן לבן, הוא אומר לו, אני שלמה, הבן שלך. אומר, איך אתה הבן שלי? אתה יכול להיות סבא שלי. אומר, תשמע, אני אחד מבעלי התוספות, שהוא נהרג על קידוש השם, ואין שער שסגור לפניו בעולמות העליונים. הוא עולה ממקום למקום, מדרגה למדרגה. הוא הגיע לבסוף, לאיזה מקום שהוא לא יכול להיכנס לשם, רק מי שהטבילו אותו אחרי קבורה, עשו לו מקווה, הוא יכול לעלות לשם. ואני לא זכיתי לעשות מקווה. אמרו לי, אתה לא יכול ללכת לשום משפחה. יש המשפחה הקדושה הזאת, שהם הכל עשו במסירות נפש, זיכוי הרבים, שאין כמותו, תלך אצלהם. ולכן אני באתי אצלכם למשפחה.
כל המטרה הייתה שאני אתבול במקווה. ועכשיו אני ממנוחות שעננות, אבל לבוא לפה זה קשה. אבל אני באתי לעשות חסד, להסביר לכם קודם כל, מה זה הגלגול שאני באתי אצלכם, ולהסביר לכם מה זה זיכוי הרבים, מה שזכיתם, ולהסביר לכם, ואני רוצה להגיד לכם, שלא תחשבו זה סתם חלום, הנה, כשהוא היה בגיל 8 חודשים, היה לו קריסת מערכות והוא חי, אמרו לו נכון, אמר להם, עוד תגיד לאשתך שתזהר בהפרשת חנה, ועכשיו יהיה לה בת. בעוד כמה חודשים אתם זוכים להיפקד בבת. וכך היה. וכשהוא היה שם האברך, הרב הזה אומר, אני ראיתי את הבת, היא הייתה בגיל 4. מה זה פלאות התברך? שאי אפשר לדעת הגלגולים, המעשים של הקדוש ברוך הוא, זה הכל מלמעלה. אי אפשר לדעת כל נשמה ונשמה למה היא באה לעולם, וכמה זמן היא באה לעולם, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שאנחנו נלמד העיקר את המוסר, ונדע ללכת בדרך השם. הם, זה לא, זה, כל זה מדבר אלינו, לכל עם ישראל הדבר הזה. זה מסר לנו, שנלך יותר בצניעות, נעשה רצון אבינו שבשמיים, נתחזיק בקדוש ברוך הוא, ובעזרת השם, שמע בשורות טובות, וישועות גדולות, הקדוש ברוך הוא ישלח נחמות וישועות למשפחות הנהדרות הללו, שהכניסו בנו הרבה יראת שמיים, הרבה התפעלות, בעזרת השם, שנזכה להתעורר, להבינו שבשמיים, הנה עכשיו זה ערב ראש חודש אדר, זה ממש, זה חודש כמו אלול, לפני סוף השנה, יש לנו את אלול, לפני שמתחילים את תשרי, לפני חודש ניסן, שזה גם תחילת השנה לחודשים, יש לנו את אדר, שנחזור בו בתשובה, נתקרב להבינו שבשמיים, בעזרת השם, נזכה לגאולה שלמה, בבניין בית מקדשנו ותפארתנו, וכן יהי רצון ולומר אמן. תודה רבה לרב בניהו שמואלי. דבורי של פלאי, דבורי של ברונר, דבורי של רמות, דבורי של חברותה, דבורי שלי. הסתכלתי עלייך נדהמת השבוע. רק כמה ימים לפני אותו יום שישי קשקשנו לנו שיחת אמהות על קימה בלילה, סבלנות, קושי, חסד, ופתאום ברגע אחד, קטן, נורא, ענק, הפכת להיות דבורי של כולם. דבורי שכולם מדברים עליה ושואלים, איך? זה אמיתי? אני רוצה לומר כאן ומעל כל במה, לכולן ובעיקר לעצמי, שאמונה כזו וגדולה כזו לא נבנית ביום אחד. זו עבודת חיים. זה חינוך, זה אימון. אנחנו בחברותה ראינו את זה לאורך כמעט 2 עשורים של עבודה משותפת. מסתבר שזו גם לא רק אישה אחת. כשנחשפנו למשפחות שלך, שלכם, הבנו מאיפה זה בא. ההורים לבית משפחת ברונר ולבית משפחת פלאי, כל אחת מהן הפליאו בקבלה ובאמונה. שמענו את צביקי וראינו את כל השאר, מארג שלם של אנשי אמונה. אבל דבורי, כאן היה משהו מעל הטבע. אנחנו הנשים הפשוטות מסתכלות ומשתאות, לא מאמינות. אנחנו לא בוחרות הורים, לא בוחרות ילדים, לא בוחרות נסיבות חיים. אנחנו בוחרות איך להתמודד. הבחירה שלך, דבורי, הפכה את הקורבנות הגדולים לגדולי המקרבים. הבחירה שלך, דבורי, מחייבת את כל האימהות. ואני, כאימא לילדים, שואלת את עצמי איך. איך מכניסים כזו שמחה בעבודת השם? איך מגדלים ילדים עם עמוד שדרה אמוני כל כך חזק? דבורי, האימא של אושי ויאנקי, השם יקום דמם, האימא של שאר הילדים הצדיקים, השם ישמור אותם, האימא של כלל ישראל, בבקשה.
פותחים בכבוד אכסניה. אודה להנהלת איילת השחר ופרויקט חברותה, שברוך השם זכיתי להיות חלק ממנו כבר שנים רבות, שלקח על עצמו את הארגון של הערב הזה, ותודה גם לעיריית ירושלים ולראש העיר שעזרו. עד לפני שבוע היינו משפחה רגילה, פחות או יותר. בית, לימוד, עבודה, ילדים, ניסיון להתמודד עם אתגרי החיים. אבל הקדוש ברוך הוא הראה לנו איך שברגע אחד הכל יכול להתהפך. ואם בכל העולם הייתה רעידת אדמה, אז גם לנו הייתה רעידת אדמה. רק ההבדל היחיד הוא, כמו שאמרה לי אישה יקרה במהלך השיבה, כשהקדוש ברוך הוא עושה דין בגויים, ידין בגויים מלא גוויות. כשהייתה רעידת אדמה, המספרים רק עלו ועלו וטיפסו. וכשהיה רעידת אדמה שלנו, מחץ ראש אחד על ארץ רבה. כשהוא עושה דין ביהודים, אז מספיק לקחת את אושי ואת יעקב ואת הרב לדרמן, וכל הארץ רועשת. ישבנו שבעה אחרי שבאמת עברנו טלטלה גדולה, ובתוך הטלטלה הזאת הבנו והרגשנו שבאמת באמת זה לא רק אסון שלנו, זה אסון של כלל ישראל. אני אחזור קצת אחורה לרגע הזה שבו הבן שלי מתקשר הביתה כעבור כמה דקות מאז שהם יצאו לכיוון התחנה כדי שבעלי יעלה אותם לאוטובוס, ואנחנו בינתיים מתארגנים כדי לצאת ברכב, והבן שלי מתקשר בהיסטריה: אמא, היה פיגוע, כולם שוכבים על הרצפה, אני לא יודע איפה אבא, אני לא יודע איפה הילדים. ברוך השם היה לו נס גדול, הוא היה באוטו, עדיין לא יצא למדרכה. ורגעים של בלבול ורגעים של חוסר בהירות, כשמרגע לרגע אני מגיעה לשם ולאט לאט מבינה שמתרקמת סביבי מציאות קשה. אני שומעת שכבר יש הרוגים, ואני יודעת שכנראה לפחות אחד מהם הוא מהמשפחה שלי. אבל כשאמרו לי, יש כאן ילד שצריך לזהות אותו, מסוגלת, לא מסוגלת, ברוך השם, השם נתן כוחות. כשעמדתי מול יעקב המתוק, שרק לפני כמה דקות הוא אמר, אני לא רוצה ללכת, אבל אם אמא אומרת, אז אני אלך. אני מעדיף לצוע באוטו, אבל אני מסכים. הרגשתי בתחושה מאוד מאוד חזקה שזה באמת קורבן. פנים תאורות, ילד שעדיין לא מלאו לו 6 שנים. נהרג על קידוש השם, ערב שבת, לבוש בבגדי שבת החדשים שקנינו לו לחתונה. אמרתי, ריבונו של עולם, נתת לי מתנה, ועכשיו הקורבן הזה עולה למעלה, שלא יהיה קורבן שווא.
גם אחרי זה, כשהבנתי שאושי, השעות שלו ספורות, קיבלנו את ה... במהלך השיבה קיבלנו את העדויות מהרופא ומהאחיות ומכל הצוות שקיבל אותו, מהמשפחה המקסימה שלי שהקיפו אותו. אני לא יכולתי להיות לידו בשעות האחרונות. שהיה נראה מלאך אלוקים. אברהם אבינו התנסה להקריב את בנו יצחק. הקדוש ברוך הוא ביקש ממנו. אותי לא ביקשו, אף אחד לא ביקש. למרות שישבתי ואמרתי בשבעה, אני בטוחה, בטוחה שאם היו שואלים אותם, הם היו מוכנים. הם היו מוכנים להקריב את עצמם בשביל כלל ישראל. היה להם נשמה טובה, הם היו מתוקים, ותרנים, טובים. הם היו מסכימים, אבל אותי לא שאלו. אבל אחרי שלקחו אותם, ואם זה קורבן ציבורי, אז קורבן צריך כוונה וצריך תשובה בשביל לחפר, זה לא מספיק הקורבן. מאז, מאותו רגע ועד עכשיו, כל הזמן מעדד לי בלב המשפט שלא יהיו קורבנות שווא. וברוך השם זכינו וראינו באמת. היה שבוע, זה היה קצת יותר משבעה רגילה, זה היה שבעה בתוך שבעה. היום עלינו לקבר, ראינו את שתי הקברים הקטנים שבחסד השם מצאו להם מקום במקום הדניות שעמדו שם, חלקה משפחתית ביחד, היה להם מקום. וראינו באמת בשבוע הזה דברים מדהימים. קודם כל באמת התחושה שזה לא אסון אישי שלנו, אסון של כלל ישראל. הגיעו מכל קצוות הארץ וגם מחוץ לארץ. השתתפות, חיזוקים, תפילות. אני חושבת אלפי קבלות שהגיעו אליי בפתקים, במחברות, בחוברות, בסיפורים. קורבן זה מלשון קרבה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקרב אליו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לצער אותנו. הוא אוהב אותנו. אהבת עולם מאבטיח. ישבתי עם התמונה של יעקב ואושי, אמרתי, אם אני אמא, ואני כל כך אוהבת את הילדים האלה, וכמה הייתי נותנת בשביל עוד חיבוק ועוד נשיקה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבה בלי מחיצות. לנו יש מגבלות, יש לנו מגבלות של חומר, מגבלות של זמן ומקום, אבל האהבה של הקדוש ברוך הוא אינסופית. ואם הוא עושה לנו את הצער הזה, וכתוב שהוא מצטער בצערנו, שיהודי יש לו צער, הקדוש ברוך הוא מצטער, זה אומר שהוא רוצה משהו. נהייתי בן אדם ציבורי. הגיעו כל מיני, רצו לסקר, לשאול, לצלם, רחוק כל כך מהדרך חיים שלנו. קיבלתי הכוונה, איך, מה אני צריכה לעשות מרב. צורך זיכוי רבים. מה אני יכולה להגיד לציבור? שואלים אותי במה להתחזק, מה לעשות. לב יודע מרת נפשו. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקרב אליו. וכל אחד, כל אחת במקום שלה, צריכה, יכולה להתקרב. כי אם הקדוש ברוך הוא עושה לנו את הצער ואנחנו ולא מקבלים את זה,
הייתה אצלי בשיבה, הגיעו הרבה אנשים, ככה בצרות, האוהל, אסף, ככה בטרגדיות של עם ישראל. הגיעה מיכל גרוס, אמא של הבנות המתוקות שנפטרו לפני 9 שנים. אמא של הילדים אל חדד שנהרגו באסון מירון. נזכרתי בעדים שגם אז היו, וההתעוררות והתפילות. ואיכשהו החיים תובניים ועוברים מעלה. לא יודעת, הרבה אנשים אומרים לי כאן זה משהו אחר, זה משהו שלא היה. הלוואי, הלוואי. באמת, מרגישים שזה משהו מאוד מאוד גדול, כי באמת זה חבק את כל ה... את כל הציבורים. ומכל הכיוונים. אבל מה אנחנו עושים בשביל שזה... שלא נצטרך יותר, שלא נצטרך יותר. הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה קרובים אליו. קורבן זה גם מלשון קרבה וגם מלשון הקרבה. כמו שאמרתי, ממני לקחו, לא ביקשו, לא אמרו לי להקריב. אבל אם כל אחת תיקח משהו קטן, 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 שאפשר לעמוד בו, אבל עם איזשהו קורבן, עם איזשהו לקחת ולהתחבר לקדוש ברוך הוא באמת, וגם להתפלל על זה. ריבונו של עולם, אני עובדת בחברותה. אצלנו המשפט שרווח, אי אפשר להחזיר אף אדם בתשובה. אם אדם רוצה לחזור בתשובה, הוא חוזר. אבל יש מישהו אחד שכן יכול להחזיר. וזה רק הקדוש ברוך הוא. והשיב לב בנים על אבות ולב בנים על אבותם. ריבונו של עולם, עם ישראל רוצה להתקרב, אבל קשה, קשה. כל כך הרבה ניסיונות. ניסיונות של חומרנות, של מדיה, של כי יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך, של בהלה, של חוסר פניות לילדים. מה נאמר? שמעתי שהיה באחד העיתונים בציבור הכללי ניתוח על התמונות של הילדים. למה הוא נראה ככה? למה הוא נראה ככה? אבל המשפט ששמעתי, אני לא קראתי את זה. איך העיניים שלהם כאלה תאורות? מה מיוחד בעיניים? אז הוא כותב שם, הילדים האלה לא רואים את מה שהילדים שלנו, כותב הכתבה, רואים. אז באמת הם היו עוד ילדים קטנים, ובאמת אנחנו משתדלים, אבל כמה חשוב לזכור את זה, בכל אופן כל האימהות שלפחות שומעות אותי, לשמור על הפקדונות. מדברת גם לעצמי, להיות איתם, לדבר איתם, לשמור על העיניים שלהם. הם כל כך מתוקים ואפשר להכניס בהם כל כך הרבה קדושה וטהרה. הבת שלי השמיעה לי, היא מצאה הקלטה של יעקב הקטן מלפני 2 שנים. טוב, השיר כל היהודים לחזור בתשובה שכולם מכירים, ששרים אותו בחודש אלול, ועוד הקלטה שהוא מספר על יונה הנביא שנשלח בשליחות הקדוש ברוך הוא להזהיר את נינווה. אז הוא אומר שם בכזה קול מתוק, הבת שלי שואלת אותו, מה השם אמר ליונה הנביא להגיד? אז הוא אמר לה, שאם לא יחזרו בתשובה יהפוך הארץ. ככה איזשהו מסר ככה שנשמר לנו. ריבונו של עולם, שלא נצטרך יותר להפוך את הארץ, לא בעולם ולא אצלנו. השיבנו השם אליך ונשובה,
שכל אחת ייקח משהו קטן. אז נדברו יראי השם איש אל רעהו. כולם פה עם לב חם, עם לב פתוח, מרגישים, שותפים, כואבים. אני אמרתי לנשים בשבעה, אנשים באו ובכו, אמרתי להם, אולי אותי אפשר לנחם, כל אחת עוברת ואומרת, נתנו סך הניחום, אני לא יכולה לנחם את כל הנשים שעמדו מולי ובכו. זה רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות, בנחמת ציון וירושלים. אבל בשביל זה, עוד קצת להתקרב, ובאמת זה כבר יהיה הסוף. ויקשב השם וישמע, ויכתב בספר זיכרון לפניו. בואו ניקח משהו, שכל אחת, גם אם בעוד תקופה, והאירוע יחלוף, והעדים ידומו, והצלילים ירגעו, היא תוכל להגיד, את זה קיבלתי על עצמי, בזכותם. ואז בטוח, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יראה את האכפתיות, יראה את הערבות, יראה את הרצון, ויאמר לצרותינו די. האמת היא שהיה צריך לעצור כאן וזהו, זה מבחינתי, זה שנראה לי ששומעים, מבחינתי הגיע. אבל יש פה כל כך הרבה נשים, ועוד כל כך הרבה נשים מחוברות בעולם, אז אנחנו בכל זאת נמשיך עוד קצת. אני רוצה להזמין לבמה עוד מישהו. הוא הגיע מרחוק, הוא מרגיש קרוב. בנצי ברופמן, בבקשה. דברו תשארי. אני מתרגש מאוד. לא חשבתי שאני אגיע. זה מעמד לא פשוט, אבל אם הידיים ציירו אז הן צריכות גם להעניק. וממש לפני רגע כתבתי משהו מהחוויה שהייתה לפני כמה ימים כשציירתי. דרך עיניים אפשר לראות את הכל, גם את הכל, את התנועה, את נפש האדם, ודרך עיניהם ראיתי אור, שמעתי צחוק, ראיתי שובבות נפלאה. דרך עיניים ראיתי אותם, ציירתי שעות, את האור והצל, את התחול אל האל. כן, הכרתי אותם לכמה שעות, והם אינם, או בעצם הם כן. תודה רבה, אין מה להגיד. וזה רק מראה לנו כמה באמת הם נגעו, ובאמת אני יכולה להעיד בכל כך הרבה אנשים שלא מכירים אותנו ולא הכירו אותנו עד לרגע זה. וזה כל כך הרבה מכתבים, כל כך הרבה השתתפות מכל רחבי הארץ, שזה מראה שזה באמת, מישהי אמרה לי בשבעה, זהו, הם כבר לא ילדים שלכם, כבר לא קוראים להם פלאי, הם ילדים של כל עם ישראל. אז הלוואי, הלוואי באמת שהם יהיו הקורבנות האחרונים, כמו שאמרנו, נזכה לגאולה קרובה במהרה. תודה רבה. אני רוצה להזמין את דובר המישרים, הרב פנחס ארלנגר, בבקשה. הנביא ירמיהו בפרק ט', כה אמר השם צבקות, התבוננו וקירו למקוננות ותבואנה, ולחכמות שלחו
ותבונה, ותמהרנה ותיסנה עלינו נאי, ותרדנה עינינו דמעה, ואפפינו יזלו מים, כי כל עיני נשמע מציון, איך שודדנו, כי עלה מוות בחלוננו, בא בארמונותינו, כי כל עיני נשמע מציון, איך שודדנו, כל ירושלים בוכה, כל העולם היהודי בוכה. אני חושב שלא נשארה עין יבשה באסון הזה, כי כל נאי נשמע מציון, איך שודדנו, כי עלה מוות בחלוננו, בא בארמונותינו, בארמונות, משפחות הכי טובות, צדיקים נשגבים. שמענו עכשיו איזה אמונה, איזה קרבת השם בארמונות האלו, כי עלה מוות בחלוננו, בא בארמונותינו, להחריט עולל מחוץ, ילדים קטנים עוללים, כזה אושי, כזה ינקי, להחריט עולל מחוץ, בחורים מרחובות, אברך צעיר חצי שנה התחתן. נשאלת השאלה, אם באמת כל ירושלים בוכים, אם כל נאי נשמע מציון, אז למה צריך לקרוא למקוננות? הנביא אומר, קראו למקוננות ותבואנה, ולחכמות שילחו ותבונה. של מה צריך לקרוא להם? ותמהרנה ותיסנה עלינו נאי, ותרדנה עינינו דמעה, ואפפינו יזלו מים. בשביל מה לקרוא להם? כבר בין כה כולם בוכים. אומרת, לא ניתנו רעמים, אלא להפשיט הקמומיות שבלב. אם יש בחורף רעם, ולרגע אתה נבהל, ואחרי שנייה אתה מבין שזה פשוט תופעה של מזג אוויר, כל בסדר. אומרת הגמרא, לא ניתנו רעמים, אלא להפשיט הקמומיות שבלב. ברולה מפחיד אותנו, כדי שנהיה יותר טובים, כדי שנעשה חשבון נפש. מספרים שהחפץ חיים בחורף היה שומע רעם בחוץ, הוא היה מיד ככה רועד, והיה אומר, ווס וילדר טאטה, מה השם רוצה? השם רוצה משהו, מה הוא רוצה? לפני 10 ימים, היה רעם נורא, היה רעם גדול, היה כל כך קשה להיכנס לשבת, שכולם שמעו, איזה אסון, איזה אסון, ובמוצאי שבת, רעם יותר גדול. לחשוב על זה שאימא מובילה את בנה החמוד והמתוק לקבר בערב שבת, ואת הבן השני במוצאי שבת, ובעלה שהשם ישלח לו רפואה שלמה במהרה, שוכב מורדם ומונשם, צריכה להתמודד עם זה לבד. איזה רעם! לא ניתנו רעמים אלא להפשיט הקמומיות שבלב. בורא עולם רוצה לזעזע אותנו כדי שנהיה יותר טובים. צריך לדעת, אני אומר דברים פשוטים, האסון הנורא הזה, זה חבלי משיח, זה חבלי משיח. כתוב שלפני שיבוא משיח, שהשם ישמור אותנו ונזכה להינצל מחבלי משיח. כתוב שיהיה אסונות נוראים, שהשם ישמור.
לא סתם היו המוראים שאמרו יתה ולא אחמיני, שיבוא משיח, אני לא רוצה להיות בדור הזה. אבל צריך להבין, התבוננו, האסונות לפני ביאת משיח לא באים סתם. זה לא בסתם. לפני ביאת משיח, אני אומר דברים פשוטים, הזוהר הקדוש כותב שיהיו ניסיונות רוחניים שלא היו מאז בריאת העולם. והזוהר הקדוש מסביר גם למה, זה קצת מפחיד אבל אני אומר את הדברים. הזוהר הקדוש כותב שלפני ביאת משיח, בורא עולם יעשה בירור מי באמת נאמן לו ומי לא נאמן לו, מי יזכה לגאולה ומי אולי יעמוד בחוץ. והבירור הזה נעשה באופן הזה שיש ניסיונות קשים. בורא עולם מנסה אותנו בניסיונות מזעזעים ובוחן את מידת הנאמנות שלנו כלפיו. אני חושב שכל אחד שיש לו עיניים רואה שאנחנו בעומק עומק התקופה הזאת של חבלי משיח. איזה ניסיונות, ניסיונות שלא היו מעולם. מתי היה כאלה ניסיונות? ובורא עולם לוקח מאיתנו כאלה קורבנות, קורבנות טהורים. צריך לדעת שאושי ויעקב, איך אמרה אמא שלהם, הם ילדים של עם ישראל, הם קורבנות ציבור, הם היו ילדים קדושים וטהורים, מהם אף אחד לא רצה שום דבר. בורא עולם בחר בהם שהם קורבנות תמימים, טהורים, הם קורבנות ציבור, הם בשבילנו. אבל עומדת האמא וזועקת שלא יהיה קורבנות שווא, שהקורבנות לא יהיו לחינם. בורא עולם לוקח כאלה קורבנות בשביל שנתחזק. אומר הנביא ירמיהו, התבוננו וקירו למקוננות ותבואנה ולחכמות ותבואנה. צריך את החכמות שיודעות להבין קצת יותר לעומק מה השם רוצה. צריך את הבכי היותר העמוק, כבר כל נאי נשמע מציון, אבל הבכי קצת שטחי, שנבין מה בורא עולם רוצה מאיתנו, שנצא יותר חזקים מכזה אסון. אני באמת חושב, אם יש כזאת התכנסות, שזה מעמד של קידוש השם, בלי עין הרע, אלפים אלפים של נשים ובנות שהתכנסו כאן ובאו לשמוע דברי חיזוק, אני מתחנן שבאמת נקבל על עצמנו כל אחד משהו מעשי, משום שהשגרה הזאת עומדת באוכרינו. אנחנו יכולים כל כך לזעזע ואחרי יומיים שוכחים. אסור לשכוח. אני חושב שאנחנו חייבים, כל אחת שיושבת פה עכשיו, להחליט החלטה נחושה שהיא לא יוצאת מהאולם הזה בלי קבלה מעשית. משהו מעשי, תחשבי עכשיו, תוך כדי שאני מדבר, תוך כדי שאחרים ידברו. אל תגידי בבית אני אחשוב, בבית אחרי זה לא חושבים. רצף החיים, השגרה הזאת שוחקת. כאן, כאן באולם תקבלי על עצמך משהו מעשי. אל תצאו מכאן בלי קבלה. בורא עולם לא דיבר איתנו, בורא עולם צעק אלינו. כדי שנעשה עם זה משהו, שלא נשאר אותו דבר. מה לקבל? אני לא ראוי לתת מוסר לאנשים. ואיך אמרה קודם האמא? היא אומרת, לב יודע מרת נפשו. כל אחד יודע על מה להתחזק. אני רק חוזר שוב גם על הדברים שלה. היא אמרה, דבר ראשון בצניעות.
אנחנו יודעים שיש דבר אחד שעליו כתוב, ושב מאחריך, שהשם ישמור אותנו, שלא יעזוב אותנו לעולמים. על דבר אחד כתוב ושב מאחריך, זה חלילה וחס אם יש בעיות בצניעות. יש בעיות. יש בעיות. אני לא אפרט, זה לא מתאים. כל אחד תעשה חשבון נפש עם עצמה. מה יכולה משהו להתחזק? להוסיף משהו? שיהיה יותר קדושה בעם ישראל. האמא הזכירה את עניין הטכנולוגיה והמדיה, שמכה בכל העולם ועושה שמות. אז מילא כל העולם, אבל אנחנו, ברור העולם רוצה שלא נתבלבל, שלא נגרר. זה הורס, זה מחריב. כל אחד תעשה את החשבון נפש שלה. אולי יש לה בתחום הזה משהו לתקן. אולי בכל עניין אחר, אני אומר לב יודע מרת נפשו. אבל לצאת מכאן עם קבלה מעשית, שלא נעזוב את האולם הזה, בלי שקיבלנו על עצמנו משהו ברור, משהו מעשי. הכי גרוע זה שרצים. רצים ולא חושבים. אני אומר, התקופה הזאת, האסונות האחרונים האלו, זה אסונות של חבלי משיח, אין ספק. אני רוצה להגיד לכם דבר, ובזה סיימתי. הגמרא אומרת, שלושה דברים באים בהסך הדת, ואלו הם משיח, מציאה והקרב. משיח שנאמר פתאום יבוא אל היכלו אדון. שמשיח יבוא זה יהיה פתאום, בלי שום הכנה מוקדמת. כמו שאנחנו יושבים פה, פתאום ישמעו איזה מאומה בחוץ, ישלחו מישהו, מה קרה? משיח, די, נו באמת, באמצע כנס. משיח, באמת, משיח בחוץ. ככה זה יהיה, בלי שום הכנה מוקדמת. פתאום יבוא אליך לו אדון. מציאה, בן אדם קם בבוקר, מזג האוויר נפלא, מצב רוח מדהים, הוא יוצא לטייל. מסתובב, פתאום, וואי, $100 ליד הרגל. מי חשב על זה שנייה קודם? זה בא בהסך הדת. וגם הקרב. הסיפור עם הקרב מתחיל אותו דבר. אדם קם בבוקר, מזג האוויר נפלא, מצב רוח מדהים, הוא הולך לטייל. הוא מטייל, נהנה, פתאום, אוי, נושך אותו הקרב. הוא לא חשב על זה שנייה קודם. אומרת הגמרא, שלושה דברים באים בהסך הדת. משיח, מציאה והקרב. שואל רבינו אמר שע, רק שלושה דברים באים בהסך הדת? אין עוד דברים. הגברת פלאי, שנייה לפני שזה קרה, היא חשבה מה הולך לקרוא? מישהו חשב על דבר כזה? מישהו חשב שברגע אחד ילדים צדיקים, חמודים, מתוקים, לבושים לשבת, פתאום יקרה להם דבר כזה? זה לא בא בהסך הדת? חסר דברים שבאים בהסך הדת? מה זה שלושה דברים? הרבה דברים קורים בהסך הדת, בלי הכנה מוקדמת. אומר אמר שעה פחד פחדים, לא הבנת את הגמרא. הגמרא מדברת על דבר אחד ויחיד. הגמרא מדברת על המשיח. אומרת הגמרא, אותו משיח שיבוא בהסך הדעת, לאדם אחד זאת תהיה מציאה של החיים שלו, ולאדם אחר זאת תהיה נשיכת הקרב. שאם חושבים, יבוא משיח, אבל צריך להיות ראויים. שמשיח ימצא אותנו במצב טוב. לא כל אחד יהיה ראוי לגאולה. צריך להיות ראוי. בשביל זה התכנסנו פה. בורא עולם צועק אלינו, מדבר אלינו, ואנחנו נגיד, ריבונו של עולם, שמענו, הבנו, נתחזק, נקבל קבלות טובות. אני שוב מתחנן מכל בת ואישה שיושבים פה עכשיו. אל תצאי מהאולם, אל תצאי מבנייני האומה, אם את לא יודעת בדיוק מה קיבלת על עצמך, בשביל מה התכנסנו?
בשביל ששוב נבכה ומחר נירגע, לקבל קבלות מעשיות, לצאת עם משהו ברור, להתחזק. בורא עולם יראה את מה שנעשה פה, בורא עולם רואה את מה שנעשה פה, שאלפים אלפים התכנסו כולם במטרה אחת ויחידה להתחזק ונקבל על עצמנו קבלות טובות. אין לי ספק שזה עושה רעש ענק בשמיים, ובזכות ההתכנסות הזאת בורא עולם יאמר די, די לצרותינו. בורא עולם ישלח לנו כבר את אליהו נביא לבשר על הגאולה, שנזכה בקרוב ממש לראות עין בעין בביאת משיח צדקנו, בבניין בית מקדשנו ותפארתנו. זכה בקרוב כבר לראות בגאולת ישראל השלמה, שנזכה כולנו להיות ראויים לגאולה. נזכה כולנו, זכועם ישראל, מעתה ועד עולם, לבשר ולהתבשר אך ורק בבשרות טובות, ישועות ונחמות. תודה רבה לרב ארלינגר על דברים שיוצאים מהלב ונכנסים אל הלב. אני מבקשת להזמין את הגברת לדרמן, אמו של האברך הקדוש אלתר שלמה לדרמן, שנהרג גם הוא בפיגוע על קידוש השם. מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות להשם ולזמר לשמך עליון. אנחנו יכולות לזמר, להודות. בבוקר אנחנו יכולות לספר על החסדים, אבל גם מגיע לילות בהם חושך ענן וערפל שמחסה לנו את האור, והכל מוסתר לנו. גזרות קשות ואכזריות מגיעות אלינו. הקדוש ברוך הוא מגיע אלינו במידת הדין ומחיב לנו, ובאותם הלילות אנחנו יכולים להגיד את אמונתך, האמונה שלך שאתה משרה בנו ומביא לנו בשעות הקשות האלה. את זה אנחנו יכולות להגיד. אני בדיוק גם שמעתי עכשיו, זכר רב טובך יביעו וצדקתך ירננו. זכר רב טובך, בטוב שלך, כשאנחנו זוכרים את הטוב, אז אנחנו מביעים, אומרים. יש לנו עוד מעלה קצת יותר גדולה, וצדקתך, כשאנחנו צריכים לקבל את צידוק הדין, אז אנחנו יכולים להגיע למעלה יותר גבוהה של ירננו. והכל מאיתו יתברך. אנחנו מאמינות באמונה שלמה שהבורא יתברך שמו, הוא בורא, הוא מנהיג לכל הברואים, והוא לבדו עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. יש לנו את החבל האמונה הזו מולנו, זה נמצא אצלנו מאז כשאברהם אבינו עמד מעבר אחד וכל העולם מעבר השני, והוא הכריז שיש מנהיג לכולם, יש מנהיג לעולם. ולכולנו קשיים וניסיונות, וכשאנחנו, כל אחד ואחד, כשהוא מגיע בלילות, באותם הלילות שאז אין לו אור, הדבר היחיד שאפשר לעשות הוא ולהודות שגם בשעת הלילות עוד אפשר, יש לנו עוד מה לעשות, והדבר היחיד שאנחנו יכולות לעשות זה לעבוד את השם, לעשות את רצון השם ולהאמין בו. הקדוש ברוך הוא מראה לנו את מידת הדין, אבל מידת הדין גם עטופה ברחמים. בספר הקדוש מאורניים מובא לנו, הוא מסביר את קריאת שמה, את אותה קריאת שמה שאנחנו קוראים פעמיים באהבה, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם. יש לנו את אלוקינו מידת הדין,
אבל האלוקינו הזה מוקף בהרבה רחמים, מימין ומשמאל מופיע בו השם, השם אלוקינו השם. וגם כשהשם, אם הוא מגיע אלינו במידת הרחמים ובין עם מידת הדין, בסופו של דבר זה השם אחד, גם הרחמים גם הדין מגיע מאותו השם אחד שהוא כל יכול והכל ממנו. וגם במידת הדין אנחנו יכולים לראות את האור ואת הטוב. בפרשת משפטים, אותו קראנו השבוע, מופיע לנו הפסוק, כי תצא אש ומצא קוצים ונאכל גדיש או הקמה או השדה, שלם ישלם המביר את הבערה. יצאה לנו אש, אש יצא מאת השם, אבל היא הגיעה קודם לקוצים. הקדוש ברוך הוא הביט לארץ ותירד, ושמענו על רעידת אדמה, והקדוש ברוך הוא עשה את זה בשבילנו, אבל כנראה שזה לא כל כך הספיק. אז הקדוש ברוך הוא עבר לגדיש או הקמה, ורש"י מסביר על המילים גדיש או הקמה שהם המחוברים בקרקע. הקדוש ברוך הוא הגיע לאותם יהודים שהיו מחוברים לקרקע, יהודים שכבר היו לבושים לשבת, מוכנים ערב שבת אחר חצות לקבל את שבת מתן תורה. האש הגיעה אליהם. או השדה, כלל השדה ניזוק, כלל עם ישראל ניזוק, ולנו נשאר לשלם את הבערה, קצת קצת להתקדם. ובאמת ראינו את הקבלה שהייתה השבוע, קבלות קטנות, מעשים טובים, לשלם את הבערה. השבוע גם הגענו לפרשיות מיוחדות, ארבעת הפרשיות שאותם אנחנו זוכים לקרוא במשך התקופה הקרובה, והאדמור מפרנקפורט מסביר את ארבעת הפרשיות כך. פרשת שקלים, כל אדם צריך לשקול מצוות כנגד עבירות, לשקול במוזניים האם התפילות שלו נראות כתפילה נכונה, אם התורה היא בתארה, אם הברכות בכוונה. אחר כך אנחנו מגיעים לפרשת זכור, לזכור שאנחנו שייכות בנות מלכים. אנחנו מגיעים אחר כך לפרשת פרה, שזה כל עניין של ההתארות. ואחר כך אנחנו מגיעים לפרשת החודש, שאז כל יהודי ויהודי מקבל את הכוח המיוחד של ההתחדשות. פרשת החודש הקדוש ברוך הוא כבר הביא לנו במצרים, עוד לפני יציאת מצרים, עוד לפני מתן תורה. הכוח ההתחדשות הזו זה מה שהביא את עם ישראל ליציאה ממצרים. ונסיים בדברי דוד המלך בספר תהילים, פרק ע' א', צדקתך אלוקים עד מרום. יש לנו את אלוקים, יש לנו את הדין, והיא כואבת. זו הייתה גזרה קשה ואכזרית, אבל בשעת האלוקים צדקתך עד מרום. גם בשעת הדין אשר עשית גדולות מכמוך, והרתנו צרות רבות ורעות, אבל אנחנו בטוחים שתשוב ותחייני, ומתאומות הארץ תשוב תעלני, ויקוים בנו בעזרת השם יתברך, תרב גדולתי, תסוב תנחמני. ואני שמחה כאן כל כך לראות את כולם, ובאמת השבוע אנחנו זכינו לראות כל כך הזדהות וכל כך חיבור של עם ישראל. ועכשיו כשהגעתי למצב שלב נשבר ונתקה, האלוקים לא מבזה, ואני מאחלת לכולנו ימלא השם כל משאלות לבכם טובה, ונזכה להיכנס לחודש אדר, ושבכל בית יתרבה השמחה.
עומס, עוד ועוד, קשה. אני רוצה להזמין את הגברת יהודית פלאי, אמא של מלכות פלאי, אמא של אברהימי, הרב אברהם נוח, בן יהודית לרפואה שלמה במהרה בעזרת השם. יראיתי בפצותי שיח. קשה לי מאוד לדבר, ואולי אני גם לא ראויה לפנות לנשים כאלה חשובות שעוסקות בקירוב רחוקים, בייחוד לבבות לאביהם שבשמיים. נשות איילת השחר, נשות החיל הנפלאות. אך המציאות דחפה אותי, ואני מתפללת שתהיה סייעתא דשמיא בדברים שאומר. ברשותכן, אני אפתח בפרק תהילים לרפואת אברהם נוח בן יהודית בתוך שער חולי ישראל. אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקחה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. מובא בספר הישר של רבינו תם שער וב. אני אצטט חלק מדבריו. הקורות והתלאות הבאות על בני אדם, כגון חידושים רעים או טובים, יטרידו לב בני אדם מעבודת אקל, וישכחו אותה ויסירוה מליבו. אך בעת הזאת ידע ויבחן שכל כל משכיל, החזק הוא הרפה. כי מיהיה חזק ואמונתו קיימת, לא יוכלו כל אלה החידושים לחסר מעבודתו. כאשר לא יוכלו הרוחות החזקות לעקור ההר הגדול ולהמישו ממקומו. כן השכל החזק והאמונה העיקרית לא ימישום כל אלה המאורעות. וצריך האדם להיזהר בעת הזאת. וידע כי על זה התנאי בא בברית עם אלוקיו, ואחרי אשר יתנה על נפשו לעבוד אותו, צריך להשלים נדרו ולקיים עשרו. ואני מדגישה בדבריו, צריך לאדם להכין לב חזק ואמיץ לקבל המאורעות. ויחשוב בהם בטרם בואם, וימתינם בכל יום ובכל שעה ובכל חודש, ויאמר בליבו, אם לא יבואו היום המאורעות, יבואו למחר, ואם לא מחר יבואו לאחר מחר. וכשיעשה זה, ויהיו עיניו וליבו בהם, כשיבואו המאורעות, לא יטרידוהו ולא ישכחו העבודה, כי ימצאו מזומן לקבל אותם, וזה מעשה הצדיק, כי יחשוב וידע, כי העולם נווה התלאות, ועל כן עיניו וליבו בהם בכל רגע, ועל כן לא יחרידוהו
ולא יטרידו כשיבואו, אך יחרידו למישהו בטוח בעולם, ויאמר כלא תבוא עליו צרה, וכי שלוותו תגלו, ועל כן כשיבוא עליו הפך מאשר חשב, יחרד ותובד דעתו ואמונתו ועבודתו. וצריך למשכיל לשמור נפשו תמיד, ועל יבטח בטובת העולם רגע, רק ידע כי התלאות מזומנות לבוא, ובזה יצליח ותתקיים עבודתו. בכותרת של הקטע הזה כתוב חינוך, והתלאות. יש כאן סתירה בהגדרה. נווה בהגדרה המילונית זה משהו טוב, זה מקום מנוחה, זה תיאור למשהו ענוג, למשהו יפה. הצירופים למילה הזאת מתארים משהו חיובי, כמו נווה שאנן, נווה ציון, נווה צדק, נווה קודש, זה כינוי לארץ ישראל. נוות בית, כינוי לעקרת הבית. לעומת זאת, למילה הזאת צמדה המילה תלאות, שהמשמעות שלה פגע, צרה, יגון. בחומש שמות כתוב, ויספר משה לחותנו את כל התלאה אשר מצאתם בדרך. זאת אומרת שהכותרת משלבת שני מצבים. לא צומחים ביום אחד, זאת עבודה של חיים. כשאנחנו רואות את העמידה האיתנה של דבורי עם המשפחה היקרה, זה לא משהו שפורץ החוצה מלא כלום, זה משהו שצמח כעבודה של חיים. זו עבודה של אמונה שמלווה כל רגע בחיים. וכשמגיע הניסיון, האדם מצליח להוציא את הכוחות הטמונים בו מהפנים אל החוץ. ועל ידי כך התקדש שמו של הבורא יתברך בכל העולם, לא רק בארץ ישראל. כולם היו שותפים ומשתאים לנוכח החוסן האדיר של המשפחה היקרה. ברשותכן, נשים ובנות יקרות, אני פונה עכשיו לבורא עולם, מדברת איתו בדיבור ישיר. כתוב בפרשת ואתחנן, בעשרת הדיברות, כבד את אביך ואת אמך, כאשר ציווך השם אלוקיך, למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך על האדמה. מפרש הספורנו, למען ייטב לך אפילו בעולם הזה. כמו שכתוב במסכת פאה, דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. אנחנו מזכירות את זה גם בתפילת שחרית. אלו דברים שאין להם שיעור, כיבוד אב ואם. כמעט שני עשורים אנחנו זכינו להתארח ברוב חג הסוכות אצל משפחת פלאי ברחוב מינץ. וזה לא רק אירוח. אברמי ודבורי התעצמו בהכנסת אורחים.
לא רק אנחנו היינו שם, כל הנלווים אלינו, הדלת הייתה פתוחה. אני לא נכנסת לפרטים, אבל אני אומר דבר אחד, לפני שנים, כשהילדים היו קטנים, הם באו לדבורי ושאלו אותה, מי גר פה? סבא או סבתא? או אנחנו? עד כדי כך, זה היה כאילו הבית שלנו. אז מי שזוכר, ריבונו של עולם, לכבד בצורה כזו הורים, אנחנו מתפללים לרפואת הבעל, האבא, הבן היקר שלנו, שהוא זקוק להרבה רחמי שמיים, ועם כל הקהל הקדוש הזה, יישא תפילה ויקבל קבלות לרפואתו, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יחיש לו רפואה ונזכה לגאולה הקרובה. אברהם נוח בן יהודית, שישוב בבריאות איתנה להמשיך ולהנהיג את הבית הגדול הזה, ולא ישמע שוד ושבר בגבולנו, וימחה השם דמעה מעל כל פנים, שנתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות. שלחנו שגרירים למעלה, טובים, אהובים ויקרים. ברכנו השבת חודש אדר, שהנוטריקון שלו, אני השם רופאיך, ונזכה לגאולה הקרובה במהרה בימינו, אמן. תודה רבה לאמא פלאי. אנחנו רוצים להזמין את אבא ברונר. כשהיינו במוצאי שבת ושמענו את ההורים היקרים, היה אפשר להבין מאיפה זה בא, מאיפה באו הכוחות, מאיפה באו העוצמות האלה. הרב עמוס ברונר, בבקשה, אבא של דבורי. האירוע הנורא קרה בשבוע שעבר, פרשת יתרו. התורה מספרת, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. ואומרים חז"ל, מה שמועה שמע הוא בא? קריאת ים סוף, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. ובהמשך, ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה השם לפרעה למצרים על אודות ישראל, את התלאה שמצאתם בדרך ויצילם השם. ובחז"ל מבארים מהי התלאה שעל הים ושל עמלק. לכאורה קשה, מדוע מתמקד משה בסיפור קריאת ים סוף ומלחמת עמלק? הרי זאת שמע יתרו ולכן בא. חז"ל מספרים שיתרו עבד כל עבודות זרות שבעולם מתוך חיפוש אלוקות. ודאי שמע ממשה חתנו גם אלוקי החסד, אלוקי אברהם, יצחק ויעקב. והנה שמע כי המצרים תבו כולם, לא נשאר בהם אחד. הוא שמע גם על המלחמה עם עמלק ועל ההכרזה, מחות תמחה את זכר עמלק, מתחת השמיים לא תשכח. יתרו תמע, ואיחד יתרו. בשרו נעשה חידודים חידודים על מפלת המצרים. אז זהו אלוקי ישראל? האם השם איש מלחמה? וכאן מסביר לו משה כי קריאת ים סוף והמלחמה בעמלק לא באה כהתקפה, אלא לצורך הצלת ישראל. הוא סיפר לו על התלאה והסכנה שהיו ישראלים נתונים בה. ישראל היו מותקפים על ידי המצרים והעמלק, ואז הצילם הקדוש ברוך הוא. ואז אמנם מגיע יתרו להכרה אמיתית, ויאמר יתרו, ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, אשר הציל את העם מתחת יד מצרים. עתה ידעתי
כי גדול האלוקים מכל האלוקים. אכן, מעניין, גם בשעה שהקדוש ברוך הוא מכה את הרשעים או מצווה על ריגתם, אין זה אלא מתוך חסד והצלן הנרדפים. אין הקדוש ברוך הוא שמח ואפילו במפל את הרשעים. וכמה מפלים דברי חז"ל, ביקשו מלאכי השרת לומר שירה על מפלת המצרים, אמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשי אדם טובים בים ואתם מבקשים לומר שירה? אף משה רבינו תמה להנהגת הקדוש ברוך הוא, דין ומשפט קשים מצד אחד וחסד ורחמים מצד שני. ולאחר שהקדוש ברוך הוא לחך את העגל, חוזר בו מלחלות את ישראל, מבקש סדר בקשת רחמים, וכסדר הזה שאתה רואה אותי מעוטף בתלית וקורא י' ג' מידות, איווה מלמד את ישראל לעשות כן, ועל ידי שיזכרו לפניי רחום וחנון, יהיו נענים, כי רחמיי לא קלים. אכן, אנו מאמינים כי הקדוש ברוך הוא מלא רחמים, וגם עם רבים המחובים של שכול, יתמות, אלמנות, מחלות ואיסורים וכל מיני פגעים, אנו מלמדים את עצמנו לומר כל דאביד רחמנא לטב אביד, או כפי שאמר נחוש עם גמזו, אף שהיה קטוע ידיים ורגליים וכל גופו פצעים, גם זו לטובה. היינו, לא רק הטובה העתידית שתצמח מהרעה, אלא הרעה עצמה היא טובה. התורה מספרת לנו על הטרגדיה הנוראית של יוסף הצדיק, הנמכר על ידי אחיו לעבד במצרים. הוא כלוא בבית הסוהר 12 שנים, ולכאורה אין תקווה. איזה טובה יכולה להיות תמונה בצרתו? והנה, בסופו של דבר, הוא מלך על מצרים. במלחמת העולם השנייה, הקומוניסטים גירשו הרבה יהודים לסיביר. בני משפחותיהם שנשארו, בכו והצטערו על החיים המוגלים. אך בהמשך נכנסו הגרמנים לשטח הרוסים והשמידו את היהודים שם. ורק אלו שהוגלו לסיביר שרדו את השואה. יש שני סוגי מצוות, משפטים וחוקים. את המשפטים ניתן לנו להבין ולטעום מטעמה מערב, העיקרי מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים. אך ישנם גם חוקים, כגון פרה אדומה, איסור שעטנז. אותם אין לנו מבינים ויש לקיימם בגזרת מלך. כך גם הנהגת השם בעולם היא בחסד וברחמים. השמש זורחת, מאירה ומחממת, הירח מאיר בלילה, האילנות פורחים, הארץ נותנת את פריה, מעיינות מספקים מים, אנשים בריאים ומתרבים. בדרך כלל אנשים אמורים להיות מרוצים ושמחים, והעולם מלא חסד. אך ישנם גם חוקים שאינם נותנים להבנה. אנשים נפטרים צעירים, ילדים נולדים בעלי מום, רעידות אדמה. גם דוד המלך פגוע קשות, נרדף ומנודה על ידי משפחתו, הסוברים שהוא ממזר, נרדף על ידי שאול המבקש להורגו, בנו אבשלום מורד בו ומבקש להורגו, בניו מתים בחיותו, ודוד לא מתייאש. באמונתו, כי הכל לטובה, מכריז דוד, זמירות היו לי חוקיך. למרות שקשה להבין את הקשיים שהוא עובר, הוא קורא להם זמירות. אך כיצד אנו, שאיננו במדרגת דוד המלך, שאיננו במדרגת רבי עקיבא, שאמר, בזמן שסרקו את בשרו במסרוקות של ברזל, כל ימי הייתי מצטער מתי יבוא פסוק זה לידי. מה אותנו ינחם? כיצד אנו נתחזק נגד החוקים? עלינו לחזק את האמונה בעולם הבא, בעולם הנצח. הקדוש ברוך הוא אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. ודאי ייתן שכר טוב לכל האומללים שלא יכלו או לא הספיקו ללמוד תורה ולקיים מצוות. אנו מאמינים באמונה שלמה כי נכדיי אשר מנחם ויעקב ישראל, שלא תמותם חטא, נמצאים במרומים, במקום גבוה,
תחת כנפי השכינה, וכפי ששמענו מובאות מחזל שהקדוש ברוך הוא לומד עם תינוקות של בית רבן, וביותר עם תינוקות שמתו על קידוש השם. אך דומני שבמקרה האסון שלנו, מה שמנחם ומחזק בעיקר היא האמונה בקידוש השם הנפלא שנשמע מפי אם הילדים, חנה דבורה שתחיה. רבים שאלו מאיפה כוחותיה, היא בענוותה תענה שהקדוש ברוך הוא הנותן את הכוח. אך דעו שהקדוש ברוך הוא מעניק תוספת לכל אחת ואחת שתרצה להתחזק ולהתעלות. ידוע, אם אנחנו מדברים על דבורות, ידוע כי בכוורת הדבורים ישנה מלכה, המנהלת את הכוורת. היא גם חיה תקופה ארוכה בהרבה מדבורה רגילה. והנה מה קורה אם מתה המלכה? אז דבורה רגילה הופכת להיות מלכה, כי בעצם תכונת המלכות נמצאת בכל אחת, אך היא מתגלה ויוצאת לפועל בשעת חירום. אך המלכת הדבורה למלכה אינה אירוע חד פעמי, יש להאכיל את המלכה החדשה במזון מלכות. ידוע על מזון של מלכות, כל אחת מכן יכולה להיות מלכה של אמונה, והמזון צריך להיות דיבורי אמונה, לאו דווקא קבלות גדולות שקשה להתמיד בהן. אלא, מה השם שואל ממך? מה? ודורשים חז"ל מאה ברכות. פשוט לברך בכוונה, ואם אי אפשר את כל הברכות, לאמץ לפחות איזה ברכה שהיא, אך אותה לברך בכוונה שלמה, כגון ברוך אתה השם שהכל ברא לכבודו, וכמובן כל אחת תוסיף לפי יכולתה. או לקבל כל קבלה אחרת בצניעות, לא קבלות גדולות, קטנות, אך אם אכן יתקבלו הקבלות הקטנות, יש שכר לכינוש הזה, ואתן יכולות לצאת ממנו מלכות. היום, שבסייעת הדשמיה, אכן תצאו מכינוש זה מחוזקות וטובות יותר, נבקשכם שתתפללו לרפואת האבא אברהם מנוח בן יהודית, לרפואה שלמה, רפואת הנפש ושורת הגוף, במהרה.
אנחנו כאן מטעם ארגון איילת השחר, גם מפני שאלה המילים שאסתר המלכה אומרת בחודש הזה, חודש אדר. למנצח על איילת השחר, מזמור לדוד. כלי, כלי, למה עזבתני? רחוק מישועתי דברי שאגתי. יומם אקרא ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. מי זאת איילת השחר הזו? למה אנחנו מדברים בה במעמד הזה? וכך מספרות לי האחיות בשערי צדק, בחדר הטראומה, כשזו כבר השבת השנייה בחודש הזה שהן נאלצות לעמוד על המשמר בשבת, בפיגועי ערב שבת. הוא מגיע, הילד הקטן, יפה התואר, צריך להפשיט מעליו את בגדיו כדי לטפל בו, ומהכיסים שלו נופלות תמונות של רבנים, המון המון קלפים של רבנים מוכתמים בדם. וכשראיתי הערב את הבחור הזה שהרגיש צורך פנימי לצייר אותם, אמרתי, ריבונו של עולם, הם לא היו חושבים שהם יהפכו בעצמם לתמונות קדושות של רבנים קטנים. ומה קורה בבית החולים בשעה הנוראה הזו? האימא דבורה, שזכינו לראות אותה עד שקמת דבורה, שקמת אם בישראל, עומדת בשערי צדק כשמתה מוטל לפניה שלא נדע. היא כבר יודעת שהוא לא בין החיים, ואז מגיעה בזעקות שבר אמו של האברך, הרב לדרמן. ודבורה, כך מספרת לי האחות, מסיתה את מבטה מהילד הזה שהיה שלה, רצה אל אמא ואומרת לה, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר אמא, הקדוש ברוך הוא ייתן לך כוח. למה נקרא שמה איילת השחר? שואלים חזל. על שם פרק התהילים, כאייל תערוג על אפיקי מים. שואלים חזל, והרי זו שגיאה בעברית, צריך לומר כאיילה תערוג או כאייל יערוג. למה יש כאן זכר ונקבה כאייל יערוג? ואומר המדרש, כי האיילה הורגת על אפיקי מים, וכשהיא מקשה ללדת היא צועקת צעקה גדולה. וגם כשאין מים במדבר, כל החיות מתקבצות לבקש ממנה מים, אלא שבאותה שעה צריכה גם האיילה להוליד, והתחילו חבלי לידה הקשים שלה שאין כדוגמתם בעולם. על מה היא מבקשת תחילה? איילה זו חסידה שבחיות, עוזבת את הצער התהומי שלה ואינה מתפללת על העניינה שלה כלל, והיא עוסקת לבקש רחמים שיוכל כל העולם לשתות. וזה כאייל תערוג, ששוכחת צערה כאם ועושה עצמה כזכר, כאילו אין לה צער בנים, ומתפללת על העולם. רק תביטו בתמונה הזו בהילוך איתי. בשנייה הזו שבה היא מסיתה את מבטה כשעולמה חרב עליה, אבל יש כאן אישה בצער, ואני אשים ממש כמו אסתר המלכה את צערי הנורא בצד, כי יש כאן מישהו מעם ישראל.
אתן יודעות שזה מה שעושים באיילת השחר, בבקרים, בערבים, בגשמים ובשרב. הן ייסעו ויעזבו בית, ויש המון מה לעשות בבית, אבל יש פה חברותה, יש פה מישהו מעם ישראל. אני חייבת לומר משהו, חייבת. כל הזמן כשאומרים לנו להתחזק, אומרים לנו להתחזק בצניעות. והרי אני רואה מולי נשים צנועות מאוד. אז מה הכוונה? מסביר המהר"ל, וזה החיזוק שאני הייתי רוצה שכל אחת תצא איתו מהמקום הקדוש הזה. מהר"ל מסביר שכשיש הסתר פנים בעולם, היחידות שיוכלו להסיר את הסתר הפנים מעל העולם יהיו נשים צנועות. כשם שהייתה אסתר, מפני שמי שיכול להסיר ההסתר הן רק נשים נסתרות. בואו נבין אחת ולתמיד מה מבדק הצניעות אשר השם אלוקיך דורש ממך וממני. למה רק מי שיש בצניעות יכולה להגיע במצב של הסתר פנים לקדוש ברוך הוא? כי הקדוש ברוך הוא נמצא, את זה כולנו יודעות, אבל לפעמים הוא מאוד מחוסה. איזו אישה יכולה להבין שמעבר לכיסוי נמצא יופי מאוד מאוד גדול? רק אישה שמממשת את זה על עצמה. מעבר לכיסוי נמצא יופי מאוד מאוד גדול. מה מבדק הצניעות שמסיר את הסתר הפנים בעולם? האם את מסוגלת לראות יהודייה לא דתייה כמוך, לא שומרת מצוות כמוך? האם את מסוגלת לראות אותה מעבר לכיסוי שלה או לחוסר הכיסוי שלה? אם את מסוגלת כמו דבורה וכמו כל הנשים המדהימות שהיו כאן הערב להביט במי שהיא ולומר, נכון שהיא נראית ככה, אבל היות שאני יודעת שמעבר לכיסויים יש יופי אינסופי, אני מאמינה ביופייה האינסופי של האישה הזו, ביופיו האינסופי של היהודייה הזו. רק נשים נסתרות יכולות לזהות יופי נסתר בשמיים, שלפעמים נראים מעין הקרח הנורא, ובאנשים שלפעמים נראים מעין הקרח הנורא. אני רוצה לומר לדבורי, לרבנית פלאי הגדולה, את לא צריכה לחשוש כשאת עומדת ואומרת אני לא רוצה שזה יהיה לחינם. זה כבר לא לחינם, אין לך מושג כמה נשים, כמה נערות וכותבות לי ושואלות אותי, ומה עושים? אני רוצה לעשות משהו, אני רוצה לשמור את השבת הזו. האם את יודעת כמה יופי יש בכל יהודייה מעבר לכיסוי? אם כן, את אישה צנועה, מפני שרק נשים צנועות יכולות לזהות משהו נסתר. אנחנו הולכות הביתה, זה חמודה, אנחנו הולכות הביתה ועושות את הדבר שדבורי עשתה בשבעה, שלא יכולתי להירגע ממנו. אבלה בליבה צהלתה בפניה. אתם יודעות איך קוראים לזה? ואלה שיעורי הבית לחודש אדר, מסבירת פנים. הפנים שלה הם הסבר, מפני שכשילד רואה את אמא שלו ופניה רעים, מה ההסבר שהוא מבין? אולי אני רע, אולי העולם רע, אולי חס ושלום, חס ושלום, הקדוש ברוך הוא. וכשאימא מסבירת פנים
הוא מקבל הסבר על העולם. אנחנו טובים, העולם טוב והקדוש ברוך הוא טוב והאנשים שסביבנו טובים. אי אפשר לתאר את מאור הפנים הזה שלה, את ההסבר שהיה לה ולאמא של האברך ולסבתא הנהדרת שעמדה פה. הן מסבירות לנו את הפנים של מידת הדין, מסבירות לנו את הקדוש ברוך הוא וטובו מעבר לכיסוי. ריבונו של עולם, אתה אמרת שאם ישמרו ישראל שתי שבתות, מיד הם נגאלים. שמרנו שתי שבתות. מה זה לשמור שבת? אומר האור החיים הקדוש, ויסיר מליבו דאגה ועיצבון. אתם יודעים מה זה היה לשמור שבת במשפחות שעמדו פה על הבמה היום? להסיר דאגה ועיצבון, שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. ריבונו של עולם, שמרו פה שתי שבתות במסירות נפש, עכשיו אנחנו מבקשות מיד להיגאל. ריבונו של עולם, מיד. אני רוצה שננצל את הרגע הזה. אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים, מסביר מהר"ל, האין הזה, האין הנורא בהיעדרם של הילדים הקדושים והאברך הקדוש, אין זה, הוא בית אלוקים וזה שער השמיים. אני רוצה כל אחת עכשיו בשקט, דקה אחת בינה לבינה, נושאת תפילה, משהו אישי, אבל משהו על עם ישראל, משהו שיסיר את הכיסוי מעל פניהם של כולם ויתגלה היופי של כל יהודי וכל יהודיה. אני מבקשת עכשיו דקה אחת של תפילה עלייך, על הזיווג שלך. אולי זה מה שהם עלו לבקש, ילדים שלא זכו לחופה. ושאלה אותי מישהי לפני הכנס הזה, ימימה, כתוב שזה לא לנערות ולא לילדות, ואני לא יודעת מה אני, כי אני כבר בת 32, אבל אני לא נשואה, לאן אני שייכת, ימימה? ואמרתי לה, בואי נתפלל עלייך ועל שכמותך ועל כל מי שמחכות לבנות בית בכנס הזה. אז תיקחו פנים של מישהי או של מישהו, דקה אחת עכשיו של שקט. זה בית אלוקים, האין הזה, זה שער השמיים. דקה של תפילה. תהא השעה הזאת שעת רחמים ועת רצון. התפללו עלינו עכשיו איתנו שני הקרובים האלה, פניהם איש אל אחיו, שנזכה להיפגש עוד מעט כולנו בגאולה השלמה, בתחיית המתים, נראה אותם פתאום מגיעים. אני תמיד מתארת, היות שגם לי יש ילד שם בשמיים, אני תמיד מתארת את ההסעה של המשיח, שיומר, מזרחי, הבית שלך, פלי, הבית שלך. פשוט ההסעה הזאת תוריד את כל הילדים הקטנים, ירוצו הביתה, ייכנסו וישמחו אותנו שוב. תודה. תודה רבה לרבנית ימימה מזרחי, שהתקבלו התפילות. דיברת רבנית על האנשים ועל כיסוי ועל היופי שיש, ואנחנו בחברותה, והאמת היא כל השבוע הזה ראינו, כל כך ראינו
כמה מה שאנחנו רגילות לראות בעיניים לא מסמל את מה שיש בפנים. יש כזאת התעוררות בעם ישראל. הרגע הזה נגע בכולם. הרגע הזה פתח כל כך הרבה לבבות. ואני חושבת שאולי, אולי, כל אחת תקבל את הקבלה שמתאימה לה, אבל אולי מי שיש בה הרצון, היכולת והכוח לקרב אחות רחוקה, זה יכול להיות דבר ענק. אין לנו מושג, אין לנו מושג כמה צדיקות ויפות בנות ישראל. נסיים את הערב הזה עם הרב הגאון, הרב יצחק אזרחי, משגיח ישיבת מיר, בבקשה. הללו את השם מן הארץ, תנינים וכל תהומות, אש וברד, שלג וכיתור, רוח שערה עושה דברו. רק רוח שערה? אש לא? ברד גם לא? מה זה רוח שערה עושה דברו? רוח שערה כשהכל בלי בסיס, בלי מכוון לכאורה. רוח שערה זה הכל מתנופף, לא רואים כאן שום דבר, הכל בלי שום מציאות. כמו שראינו כבר, מירון, שואה, צריכים לדעת שגם רוח שערה זה הכל עושה דברו. זה הכל דבר השם יתברך. והוא שעושה הכל. והרן בדרשותיו, ולפעמים מתחדשים מקרים בריחוק מקום ובאיים הרחוקים, כדי שיתעוררו ישראל אל התשובה ויראו ויפחדו פן יגיעם הפורענות. והומה אמר הנביא בספניה, הכרעתי גויים, נשמו פינותם, החרפתי חוצותם מבלי עובר, זו הרי מבלי איש מאין יושב,
אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. ושאינם מתייסרים בדעת האחרים, ברעת האחרים. הפורענות הולך הלוך ונסוע, וילך הלוך וקרוב. ואין ספק, כי מי שרואה כל אלו התלאות, אשר הם באמת התראות השם יתברך, ועודנו מחזיק בדרכו אשר דרך בה, הוא כמי שעובר עבירה וקיבל עליו התראה שהתיר עצמו למיטה מכאן ואילך. עברנו, שמענו לדברים הנוראים, אם זה בטורקיה, אם זה במקום אחר. אבל לא הבנו שהמכוון הוא אלינו. הקדוש ברוך הוא עשה הכל בגלל ישראל, שאנחנו נירש, שאנו נפחד, שאנו נעזוב את הדרכים הלא ראויים, שנשוב בתשובה. הרי אין איש בעולם שלא שמע על הדברים האלה. וצריך להפחיד ולהבין שהקדוש ברוך הוא עושה זאת. והוא מטרה בנו מה שהוא עשה שם, באים הרחוקים, זה בשביל ישראל, שאנחנו נתעורר. ואם אין לנו מתעוררים, חס ושלום, הולך ומתקרב ומתקרב וילך הלוך וקרב, ולכן חס ושלום מי שרואה כל אלו התלאות אשר הם באמת התראות השם יתברך, ועודנו, עודנו מחזיק בדרכו אשר דרך בה, וכמי שעובר עבירה וקיבל עליו התראה שהתיר עצמו למיטה מכאן ואילך. כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך. והיה מחניך קדוש ולא ייראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. השם אלוקים הוא מתהלך, הוא שומר, הוא מציל. אבל יש דבר שכביכול מרחיק את הקדוש ברוך הוא מאיתנו. אם יראה בך ערוות דבר, זה נאמר על כולם. נאמר על אנשים ונשים, ולא ייראה בך ערווה דבר ושב באחריך. רואים שחס ושלום כל מה שקרה כאן
עם הקורבנות, עם הילדים, עם המלאכים האלה. מלאכים ממש. הם העריבים, אומרים חז"ל. הקדוש ברוך הוא שאל, מי ערב? הם הערבים. הם הקורבנות האלה. ואותו אברך, שהוא מיוחד, מיוחד שבמיוחדים. מיוחד שבמיוחדים. בבן אדם לחברו בצורה מבילה, בעמל התורה. כבר שנים שהכל סדר אצלו, שעות, ימים, שעות, רגעים. בוודאי שזוהי כפרה מי יודע על כמה, על קריבו אליי כל כלל ישראל. אנחנו לא יודעים כמה, אבל זה כפרה, כפרה, בלי זה הקדוש ברוך הוא. מי יודע מה היה קורה? הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. עם זו יצרתי לי, תהילתי ספרו. הרמב"ן כותב באיגרת הקודש, דע, הוא אומר, והבן, דע והבן. כי העבד מיוסד על מה שהוא רואה אצל האדון. אנחנו עבדי השם יתברך, ואם אנו עושים דברים כראוי, אם אנו כשגמרא אומרת ביומה, הרי אשרים, אשרי לא, אשרי אביו, אשרי לרבו, בני שלמד תורה ראו, מנעים אסף ובזמן, שאדם לומד תורה ואין דיבורו בנחת עם הבריאות. ואין משא ומתנו באמונה. מה הבריאות אומרות עליו? אוי לו לאותו שלמד תורה. אוי לאביו, אוי לרבו. זה בדרך כלל. זה לא נגמר. זה לא נגמר בזה. אומר הרמב"ן, כשרואים את העבד, כל אחד מאיתנו הוא עבד, והעבד מיוסד על אדונו. אם אני עושה כך, כלומר אני אומר שכך האדון מתנהג. זה לא עניין שחילול השם וקידוש השם כמו שמקובל, זה אז דבר הזה זה חילול השם. לא, זה חילול השם ממש. על כל צד ושעל צריכים לדעת שזה או קידוש השם או חס ושלום להפך. אבל קידוש השם, השם עצמו.
לכן כל איש ואישה, כל נער ונערה צריכים לדעת שעל כל צד ושעל תדע לך איך אתה צועד, איך אתה הולך, איך אתה נראה, איך אתה לבוש. כל הנהגה שלך ראית אצל ביראילום. זה לשון הרמב"ן באיגרת הקודש. ולכן זה מחייב כל אחד ואחד לדעת איך הוא צועד, איך אין לסעוד. זה לא נגמר ברב ולא באב ולא בו עצמו. זה הלאה של ביראילום. ועלינו מותר לקדש את השם. עם זו יצרתי לי, כלומר לכבודי, תהילתי ספרו. ואז הוא יתקרב אלינו, הוא לא ירחק אותנו, לא ירחק אותנו. ואז נכדי השם יתברך אם נביא זאת ונעשו בתשובה. אז הקודם ברוך הוא לא רק יחוס עלינו, יאהב אותנו. יקרב קץ גאולתנו. קודם ברוך הוא ידע את מי הוא בוחר. הפיקדון הזה היה אצל מי? הוא בחר את בעל הפיקדון. מפני ש... להיות ערב על כלל ישראל. הכל, הכל, גם רוח שערה דרכו זברו, לא נראה כלום, אין שום מנהיג חלילה, שום דבר לא שום, הכל, הכל מסופף, הכל שום, רוח שערה עושה דברו. לכן עלינו, לבחון ולבדוק את מה עשינו כדי שנהיה ראויים שהקדוש ברוך הוא לא ירחיק אותנו אלא יקרב אותנו ולא יחזור על הדברים שכותב הר"ן שזה כאילו הרי זה שהוא קיבל התראה ולא שם שמה הוא עושים לסוף. זאת אומרת שכתוב כאן שאם הוא לא שם, אני סכנת נפשות ממש. זה מותר כל אחד ולכל אחד מאיתנו. לקדש שם שמיים. הייתה גזרה על ירושלים, שירושלים חטאה,
והקדוש ברוך הוא אמר, אמר למלאך, שיקח גחלים לעטות וישליך על ירושלים. ואילו היה עושה כן, לא היה נשאר שריד ופליט משונאים של ישראל. רק המלאך השליך את זה למלאך אחר, בינתיים זה הצטנן. וכשזה נזרק על ירושלים, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. שואלים חז"ל, אבל אם הייתה גזירה, אז מי ביטל את הגזירה הזו? אומרת הגמרא, מפני שהנשים ממתינות לבעליהן, עד שישובו מבית המדרש, שהן מוליכות לבית המדרש, כן, ולוקות תינוקות שבית רבן לחדר. מה זאת אומרת המתינות לבעליהן? בעליהן לומדים, בעליהן לומדים מפני שאנשים ממתינות. זה עליכן לדעת. זה הזכות שלכם. וזה בנה את חורבן ירושלים. זה ביטל את הגזירה. הנורא. צריכים לשוב אל הקדוש ברוך הוא, לשוב בתשובה שלמה, לפשפט במעשינו. בניונה כותב, יש משמוש ומשמוש. אם המעשה הוא טוב או לא טוב, הוא מעשה טוב, אבל כמה? מה דברים אולי יש בחולות גם במעשה הטוב, דברים שצריכים לתקן. עכשיו שנברא, מוטב לאדם שלא נברא מי שנברא. עכשיו שנברא, יפשפש במעשיו, ימשמש במעשיו. נתפלל עכשיו לבורא עולם, להבין שבשמיים. שהשם יראה לבב, שנצהר את הלבבות, נתפלל לרפואתו. לאדם הגדול, הרב הגאון, רב נוער בן יהודית, שזקוק לרחמי שמיים מרובים. ולקבל עלינו עול מלכות שמיים. נאמר פרק קוף א', שיר למעלות, אשא עיניי אל הרים, מאין יבוא עזרי. עזרי אדוני, עושה שמיים וארץ, אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שמרך. Adonai, shamrecha, Adonai.
השמש לא יקקה וירח בלילה. אדוני ישמרך מכל רע, ישמר את נפשך. אדוני ישמר צאצך ובאך מעתה ועד עולם. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם ברוך אדוני מלך אדוני ימלך לעולם ואין. רפואנו אדוני ולרופא יושיענו ונבשע גתילתנו הטוב על רפואה שלמה לכל מלכות עם ישראל ובפרט לאבא מנייח בן יהודי אינה רפנה לאבא מנייח בן יהודי תרפואת הנפש ובאת הגוף, בעבור שכל הכל מתפלט בעבור המסודר, כלי מה לרחים עליו, להחזיקו, להפותו, להחלימו, להחיותו. אי, מי יסלח לו? כלי ברא בגידו, בבואת הנפש, בבואת הגוף. אשתו בעודרו בזמן קריב והוא אמן. תודה רבה לרבי יצחק אזרחי, ראש הישיבה. תם ולא נשלם. אנחנו רוצים להודות לכל מי שבא וחלק כבוד. תודה רבה.